בשבוע שעבר התחלנו לדבר מענייני חנוכה על פי הכלל שחז"ל אומרים דבר בעיתו מה טוב הכוונה ללמוד מענייני הזמן בפרט שמגיע הזמנים של חגים היום בעזרת השם נמשיך קצת עוד, עוד צעד ונושא בעניין של, בעניין של חנוכה העניין של היוונים כמו שדיברנו שבוע שעבר זה היה העניין של חושך, ככה חז"ל מגדירים את זה. "והארץ הייתה תוהו ובוהו וחושך על פני תהום" חושך זה גלות יוון. כשהם רצו להחשיך את עיני ישראל, עכשיו השאלה היא מה הכוונה? כשאנחנו אומרים להחשיך את עיני ישראל מה הכוונה? להרחיק אותנו מהתורה ומהאמונה. כל בחינה שמרחיקים את עם ישראל מתורה ואמונה אז מפילים אותנו לתוך מציאות של חושך החשמונאים, שזה היה, מטיטיהו ובניו, שעשו מסירות נפש, הם זכו לתקן את העניין של גלות יוון, ועל כן התהפך החושך לאור. ולכן חג חנוכה זה עניין של להאיר. בפשטות, זה החנוכיה שאנחנו מדליקים את הנרות. אבל חז"ל אומרים שיש בזה עוד, עוד צד, עוד רובד בלהבין מה העניין של להאיר. מכיוון שהם רצו להרחיק את עם ישראל מהתורה ומהאמונה, אז כנגד זה, התיקון שנעשה כנגד זה, זה ריבוי של התורה. ואחד הדברים שרואים את הדבר הזה, כמעט בצורה מופלאה ביותר, שבאמת בסך הכל בחנוכה יש לנו מצווה אחת, להדליק את החנוכיה. בבוקר בתפילה אומרים את ההלל, ויש מצווה להדליק את החנוכיה. ורואים שאין בפשט, אין בדרש, אין ברמז ואין בסוד, כי כל שנה שעוברת, כל התורה של חנוכה רק הולכת ומתרבט עד אין סוף זה, זה, זה דבר כמעט פלאי כמה, כמה חידושי תורה נובעים מהעניין של חנוכה לדוגמה ניתן דוגמה לדבר הרי שהחשמונאים הצליחו לנצח את היוונים ובאו לבית המקדש הוא היה, היה כמעט בחורבן גדול מאוד בית המקדש כמו שאנחנו אומרים באו לחצרות קודשיך ותיארו את היכליך ובנו את היכליך אז הם חזרו ושיקמו את בית המקדש ואז מצאו את הפח שמן הפח שמן למעשה הפח שמן היה הפח שחיכה שם בערך 700 שנה זה היה מזמן במגילת החשמונאים כתוב שמימות שמואל הנביא הפח שמן הזה והכהן הגדול שהיה חתום, ככתוב, פח שמן חתום בכותבת של כהן גדול, היה הכהן גדול בזמן שלמה המלך, יהוידע. יהוידע היה הכהן הגדול, היה הפח חתום שם. הפח הזה, כל פח היה מיועד למעשה לעיר במנורה לילה אחד. לילה אחד. הפח דלק שמונה ימים, ולא דלק לילה אחד. זאת אומרת, כמה ימים היה נס למעשה? שבעה ימים היה נס. מדוע? כי לילה אחד זה לא נס. לילה אחד, ככה זה, זה צריך היה להיות. אז זה שואל, זה, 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 זה הקושייה הידועה, זה נקרא הקושייה של הבית יוסף. המרן, רבי יוסף קארו, הקשה את הקושייה הזאת בחיבור שלו על הטור שנקרא הבית יוסף, וזה נקרא על שמו הקושייה של הבית יוסף. למה בעצם עשו שמונה ימים של חג ולא שבעה ימים? כי, כי יום אחד זה לא נס, יום אחד זה, זה הפח שמן. מרן בית יוסף בעצמו מתרץ שני תירוצים אז אני אספר לכם שלפני שנה יצא ספר עם 400 תירוצים על הקושייה של הבית יוסף זה עוד לא מצאנו זה לא דבר מצוי 400 תירוצים על קושייה אחת אבל המעניין המעניין זה שעל התירוצים יש כבר ספרים של קושיות ותירוצים על התירוצים הקו, של הקושייה אחד, אחד התירוצים שמרן שמר, בית יוסף בעצמו מתרץ בזה, הוא אומר, היה מצו פח שמן שמתאים מספיק מצד הכמות שלו ללילה אחד, ללילה אחד. כשמילאו את החנוכיה, מילאו אותה, מילאו את זה, אמרו בסדר אז נקיים את המצווה לילה אחד, מצאנו לילה אחד, מה? נקיים את זה ללילה אחד. מילאו את זה, מילאו את החנוכיה מלא, ואז ראו בעצם שהפח שמן מלא. זאת אומרת כבר ביום הראשון היה כבר הנס ביום הראשון. מה היה הנס ביום הראשון? שהפח מהיום הראשון כבר היה מלא. זה אחד התירוצים של הבית יוסף למה צריך לעשות שמונה ימים חג. אז טוב, תירוץ יפה. ביום הראשון כבר רא... ראו את הנס כבר מהיום הראשון. שהפח שמן נשאר מלא. אז על זה הרב מבריסק שאל, שאל שאלה. הוא אומר רגע אז אני לא מבין. את התירוץ הזה אני לא מבין. זה, קושיה, זה קושיות על התירוצים. מה הקושייה שלו? הוא אומר, שואל הרב מבריסק, דבר שנברא בדרך נס, אפשר לקיים בו מצוות? הוא, ש... הוא כפוף לחוקי התורה? לדוגמה, אומר הרב מבריסק, לדוגמה, יש לנו סיפור שכולם מכירים אותו, סיפור ידוע בגמרא, שרבי שמעון בר יוחאי, בשעה שברח מהרומאים, אז הוא ברח למערה, ואז הוא ורבי אלעזר, כידוע, 13 שנה היו במערה. הגמרא אומרת, טוב בסדר מה הם יאכלו 13 שנה נעשה להם נס ונברא מעיין, ועץ חרובים 13 שנה הם אכלו מהעץ חרובים עכשיו הם הגיעו למערה הגיעו למערה והכינו את עצמם לקראת ללמוד תורה פתאום, פתאום צמח שם בדרך ניסית עץ עץ חרובים והם, והם אכלו מהעץ חרובים זה 13 שנה הם אכלו מהחרובים בזוהר כתוב שבשבת החרובים היו מתהפכים להיות תמרים אבל במשך השבוע היו אוכלים מהחרובים איך הם אכלו מהחרובים? מי מתיר להם לאכול מהחרובים? למה? מה השאלה? מה עם עורלה? הרי עץ שלוש שנים ראשונות אסור לאכול מהפירות שלהם. איך הם אכלו כל השלוש שנים ראשונות מהעץ חרובים הזה? מיד, שהוא, מיד שהם מצאו את העץ, מיד הם התחילו לאכול. הם לא חיכו שלוש שנים, הם לא היו בתענית שלוש שנים. מיד התחילו לאכול. אז איך הם אכלו זה עורלה? התירוץ הוא, התירוץ הוא, מכיוון שהעץ נברא בדרך נס, הוא לא כפוף לחוקי התורה. מותר לאכול ממנו מותר לאכול ממנו מיד מותר לאכול כי זה נס לא, לא זרעו פה באדמה וצמח אם דבר שנברא בדרך נס לא כפוף לחוקי התורה איך קיימו מצוות הדלקת המנורה בשמן שנברא בדרך ניסית זה שואל הרב מבריס על הבית יוסף אז רק נתנו דוגמה כמה אפשרויות עכשיו נכתב כבר כמה וכמה תירוצים על הקושייה של הבית יוסף על, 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 על הקושייה של הרב מבריסק, על התירוץ של, של הבית יוסף. אז כל זה, על מה ולמה? על כל זה ולמה? זה העניין, הם רצו, היוונים רצו להחשיך את התורה, כנגד זה הקדוש ברוך הוא נתן לנו חג שרק יאיר עוד ועוד ועוד בתורה. אז ה, זה, זה יסוד מאוד גדול בעניין של חנוכה. מהיכן הדברים נמשכים? מאיפה זה נמשך כל הדבר הזה? עכשיו נתחיל קצת לראות. את השורש, מדוע בחנוכה יש כל כך, כל כך הרבה גילויי תורה. עוד דבר שנספר, עוד דבר אחד שנגיד, זה שבחז"ל אנחנו לא מוצאים כמעט שמדברים על העניין של חנוכה. בגמרא במסכת שבת יש שתיים וחצי דפים על חנוכה, בתיקוני, בתיקוני הזוהר יש עוד קצת מאמרים על חנוכה, לא הרבה, אבל מתקופת רבנו אריה הקדוש התגלו אליהו הנביא שמסר את תורת הסוד לרבנו ארי גילה אין סוף סודות שכל שנה רק הולך ומתרבים בתורת הסוד מה זה העניין של חנוכה אז כל זה מהיכן זה נמשך יש ספר שנקרא ספר הרוקח ספר הרוקח כתב אותו אחד מה... מגדולי הראשונים מבעלי התוספות קראו לו רבי אליעזר מגורמיזה ובספר הרוקח יש הרבה חידושים והחידה והבני שכר ועוד ספרים כותבים שכל חידוש שנמצא בספר הרוקח הוא קיבל את זה מאליהו הנביא. זה, זה, חידוש, זה, זה חידושי תורה למעשה שבשמיים אומרים אותם. כי אליהו הנביא דרכו לגלות מה אומרים בשמיים. חכמים תמיד היו שואלים את אליהו הנביא מה, מה קורה בשמיים, מה הולך בשמיים, והוא היה מגלה, היה מגלה את זה. אז, ה, אז כותב ספר הרוקח איזה חידוש גדול מאוד בעניין של חנוכה. בהתחלה הוא מביא גמרא, שמובאה, גמרא בירושלמי, לא בתלמוד הבבלי, בתלמוד הירושלמי, מסכת ברכות. מובא שם שהגמרא מתארת למעשה יסוד ששמענו עליו הרבה, אבל אנחנו לא יודעים בדיוק איך זה מתנהל. יש כזה דבר שנקרא אור הגנוז. מה זה אור הגנוז? ומתי היה אור הגנוז? ומתי הקדוש ברוך הוא גנז את האור הגנוז? ומה זה גם האור הגנוז? שכל זה דן שם הירושלמי. הירושלמי אומר כך, המשלמים אומר, מה שכתוב בראשית הדבר הראשון שהקדוש ברוך הוא ברא מה היה הדבר הראשון שהקדוש ברוך הוא ברא? הפסוק השלישי בתורה ויאמר אלוקים יהיה אור ויהיה אור הדבר הראשון שהקדוש ברוך הוא ברא זה אור אומר הירושלמי איזה אור הוא ברא? את האור הגנוז בהתחלה העולם כל הבריאה העירה מהאור הגנוז עד מתי העיר האור הגנוז? עד יום רביעי בבוקר בנצח חמה של ששת ימי בראשית מדוע דווקא עד אז? כי ביום, ביום רביעי של בריאת העולם הקדוש ברוך הוא תלה בשמיים את המאורות הוא אמר לשמש, לכ, לשמש לירח לכוכבים לכו תאירו את העולם מכיוון שעכשיו יש כבר את השמש את הירח והכוכבים שאירו בעולם הקדוש ברוך הוא גנז את האור וזה האור הגנוז שאנחנו תמיד שומעים את המושג הזה אבל אומר הירושלמי ביום שישי בבוקר בנצח חמה של יום שישי בבוקר של בריאת העולם מה שכתוב בפרשת בראשית הקדוש ברוך הוא החזיר את האור הגנוז לעיר בעולם. למה? מה הסיבה שהוא החזיר את האור לעיר בעולם? מכיוון שביום שישי, הקדוש ברוך הוא עתיד, כלומר, הולך לברוא את הראשון, שהוא נזר הבריאה, תכלית כל הבריאה, אומר הירושלמי, לכבוד, לכבוד בריאת אדם הראשון, הקדוש ברוך הוא החזיר את האור הגנוז להעיר בעולם. זאת אומרת, מיום שישי בבוקר, בנץ החמה. אם אדם הראשון לא היה חוטא, זה כבר היה נשאר לתמיד, אבל אדם הראשון חטא, ומיד כשהאדם הראשון חטא, הקדוש ברוך הוא רצה לחזור ולגנוז את האור, וזה היה כבר לפני כניסת שבת, שבת ראשונה בבריאה, זה נקרא שבת בראשית, הראשונה, אז ה... הוא רצה לגנוז את האור. באה השבת וביקשה מהקדוש ברוך הוא, בבקשה ממך, אל תגנוז את האור עוד 24 שעות לכבודי, לכבוד השבת, אתה, אתה בראת את השבת כיום מיוחד, אז ה לכבודי תשאיר את האור, האור שיעיר עוד 24 שעות. הקדוש ברוך הוא קיבל את בקשתה של השבת, והאור הגנוז נשאר לעיר עוד 24 שעות. סך הכל כמה שעות יש לנו עכשיו מהאור הגנוז, במוצאי שבת, מיד שיצא שבת, הקדוש ברוך הוא חזר וגנז את האור. אז סך הכל כמה שעות יש לנו מהאור יעיר בעולם, 12 שעות של יום שישי, כי מין יצא חמה, עד שקיעת החמה 12 שעות ועוד 24 שעות סך הכל 36 שעות מי שנוהג להגיד זמירות שבת לפי הסידורים של נוסח ספרד לא, לא הספרדים לא נוסח ספרד זה בדרך כלל החסידים אז יש שם אחד, באחד ממזמורי שבת מזמור הרביעי אז אומרים שם, יש כמה מ, כזה, <coughs> משפט ואת חילית פני קונך ולא נטמן יום אחד למוצאיו אז מה זה, מה זה ואת חילית פני קונך? את השבת ביקשת מקונך, מהקדוש ברוך הוא, שלא יטמון את האור הגנוז, ולא נטמן יום אחד למוצא, ולא נטמן עוד יום אחד. אז למעשה שם, בתוך המזמור הזה, יש את כל הסיפור שמובא בגמרא, שהרוקח מביא. אז אומר הרוקח, בסך הכל, כמה שעות לא העיר האור הגנוז, פעם נוספת, כמו שאמרנו, 36 שעות. אז כל זה, עד כאן, זה למעשה מובא בגמרא בירושלמי. על זה אומר הרוקח, וכך קיבלתי, שסך הכל כמה, בכל החנוכה, כמה נרות חנוכה יש לנו? יום ראשון אחד, שתיים, וכן הלאה. סך הכל, בלי השמש, שלושים ושש נרות חנוכה. אומר, אומר ככה הרוקח, וכל נר חנוכה מאיר שעה אחת מהאור הגנוז. אז לפי הרוקח יוצא חידוש עצום מאוד, שבשעה שמדליקים את הנר חנוכה, למעשה עכשיו מאיר בכל בית, מאיר האור הגנוז, כפשוטו, מאיר, מאיר האור הגנוז. על, ה, על היסוד הזה יש ספר לפני יותר מ-200 שנה, 300 שנה, קוראים לו שומר האמונים הקדמון, והוא כותב שמה, הוא אומר, ויש בהדלקת החנוכיה מעלה אפילו על פני, ה, יש צד של מעלה אפילו על פני המנורה שהייתה בבית המקדש. מה המעלה? באמת גם המנורה בבית המקדש הייתה מאירה אור רוחני מאוד מאוד גבוה, עצום ונורא. וזה היה בית המקדש אבל מי שרצה לקבל מהאור של המנורה היה צריך ללכת לבית המקדש ללכת לבית המקדש היה מתפלל שם מנחה או ערבית או שחרית זה היה מספיק אדם היה הולך למנחה ערבית בבית המקדש שלושה חודשים הוא היה בוער בעבודת השם בית המקדש זה היה אש זה היה מבעיר מבעיר את הלבבות בבית המקדש אז, ה... אז היו מקבלים מהאור של המנורה אומר שומר אמונים הקדמון מה המעלה של החנוכיה של... החנוכ... המעלה של החנוכיה שזה בכל בית לא צריך ללכת לבית המקדש, בבית שלנו עכשיו מאיר האור הגנוז. היו צדיקים שהיו נוהגים לשבת ולהתבונן בחנוכיה חצי שעה, ארבעים דקות, כי למעשה כל המצווה, וגם על פי, על פי הפשט וגם על פי הסוד, המצווה זה חצי שעה ארבעים דקות. חצי שעה ארבעים דקות זה יוצא בערך מחמש עד חמש וחצי, עשרים לשש, אז זה, זה העיקר הזמן של הדלקת החנוכיה. צריך לדעת איפה שאדם מדליק, הוא מעיר את האור הגנוז. האור הגנוז, למעשה, זה התיקון של כל העולם. על ידי האור הגנוז, זה מנסה כל, כל ה... אנחנו מתקנים. את עצמנו ואת כל העולם, זה מתקן על ידי הסוד של האור הגנוז. לכן היו צדיקים שלא היו עושים שום דבר. רק יושבים ומסתכלים על, ה... על האש, על, ה... על הנרות. והיו צדיקים שהעידו שבתוך ההסתכלות שלהם על האש, ראו את כמה מה שהולך להיות כל השנה. למה זה אור הגנוז? בזה נמצא גם כל מה שהיא הולכת להיות כל השנה. אז זה, זה החידוש זה החידוש של הרוקח. אבל אנחנו צריכים קצת להתבונן, המושג הזה שעכשיו בחנוכה מאיר האור הגנוז, למעשה מה הכוונה? מה, מה המשמעות של הדבר להגיד שמאיר, שמאיר האור הגנוז? מה זה אומר לנו קצת על דרך העבודה, הלכה למעשה? יש כזה מושג מאוד מופשט, אור גנוז. אבל מה זה האור הגנוז? כדי ללמוד מה אנחנו יכולים לעשות, איזה עבודה או איזה הבנה, איזה חוכמה אנחנו יכולים לקבל מכל הנושא הזה שנקרא האור הגנוז שהוא מאיר בחנוכיה. הדבר הראשון, כדי קצת להיכנס לתוך הנושא הזה, הדבר הראשון אנחנו צריכים להבין מה זה אור. כתוב, התורה אומרת לנו, ויאמר אלוקים יהיה אור ויהיה אור. כמו שאמרנו קודם, זה האור הגנוז. מה הכוונה בכלל במושג אור? בתורה, המושג אור, מה הכוונה? בפשטות אם נגיד שזה האור שאנחנו רגילים להשתמש בו זה נכון, זה נכון שזה גם חלק מהתשובה אבל זה לא כל התשובה, המושג אור הוא מושג רוחני מאוד מאוד גבוה, המושג אור הוא מושג רוחני מאוד גבוה ובפשוט כתוב, כתוב בכל ספרי הקבלה שאור הכוונה, אור הכוונה חוכמה בינה ודעת, זאת אומרת ההבנה שלנו היכולת של האדם להבין דבר זה נקרא שעכשיו מאיר לו אור. אנחנו רואים, אם אדם מתבונן קצת ביישוב הדת, הוא יכול לראות שלפעמים אנחנו מאוד מאוד יכולים להתאמץ בדבר ולא, ולא נוכל להבין אותו. ויש זמנים אחרים, רק אדם שומע וזה יכול להיות נושא מאוד קשה, איזה סוגיה מאוד קשה ומיד הוא מבין אותה. מה, מדוע ביום ראשון הראש היה סתום לגמרי וביום שני היה פתוח, אם זה היה ישיבה הוא הגאון הכי גדול בישיבה ביום שני. לא משנה שביום שלישי הוא יכול להיות גם, ה... עכשיו לא, לא מבין בכלל מה מדברים איתו. מה, מה עושה את ההבדל הזה? מדוע יש לנו זמנים, מצבים שאנחנו מבינים כל דבר <coughs> כל כך טוב, ויש זמנים ומצבים שאנחנו לא מבינים שום דבר. מה הסיבה? כל ה היסוד של הדבר הזה, שאם אנחנו עכשיו מאירים לנו, אז אנחנו מבינים. אם לא מאירים לנו, אנחנו לא מבינים שום דבר. מדוע אור זה כוח ההבנה, כוח החוכמה, בינה ודעת של האדם. להבין, להבין דברים ולהתבונן ולהבין דבר מתוך דבר כל זה זה נקרא אור. לכן האור זה מושג של דעת שכולל בעצם את החוכמה בינה ודעת כל ההבנה שלנו. לכן גם יש פסוק שמרמז שמ, על כל העניין הזה חוכמת אדם תאיר פניו. כשאדם זוכה לחוכמה אז הוא זוכה בעצם להאיר הן לעצמו והן לאחרים אז אור זה בעצם חוכמה זה בכללות האור. אז מה זה האור הגנוז? האור הגנוז, יש אור נגלה, זאת אומרת, יש חוכמה ודעת שאנחנו יכולים להשיג אותה, ואדם שירצה להיות, ללמוד ולהחכים, אז הוא יכול, אז הוא יכול להשיג את זה. זה נקרא, כל זה זה נקרא בבחינת האור הנגלה. אבל התורה מגלה לנו דבר מאוד עמוק. לעתיד לבוא יהיה כזה גילוי של חוכמה שכל החוכמה עכשיו היא תהיה, הכוונה שאנחנו אומרים כל החוכמה עכשיו, אפילו מה שהשיגו חכמים גדולים ועצומים מאוד מאוד, גדולי תורה, כל מה שהם השיגו עכשיו כנגד מה שעתיד להיות זה נקרא הבל, זה, זה לשון מדרש חז"ל, כל ה... שיתגלה, זה נקרא, שזה יהיה בזמן תורת משיח, אז יתגלה חוכמה כזאת בעולם שכל התורות וכל החוכמות שבעולם לא נחשבים כנגדה היום זה כן נחשב, יש לזה חשיבות גדולה. מה החשיבות הגדולה? החשיבות הגדולה שאנחנו מתאמצים היום להחכים, אז קודם כל זה עוזר לנו מאוד עכשיו, במציאות עכשיו. אבל לא רק זה, זה גם מהווה את הבסיס לגילוי כל האור ש... והחוכמה שתהיה לעתיד לבוא. אז אור זה חוכמה, ויש אור נגלה, ויש אור של העתיד לבוא. האור שיתגלה לעתיד לבוא, החוכמה שתתגלה לעתיד לבוא, זה נקרא אור הגנוז. האור הגנוז זה כל החוכמה שתתגלה לעתיד לבוא. וברגע שמתגלית התורה הזאת החוכמה הזאת היא, מיד זה מרפא את כל העולם מדוע יש בכוחה לרפות את הכל לתקן את הכל ולרפות את הכל וגם גם אם יהיה קלקולים מאוד גדולים ולא משנה באיזה בחינות ובאיזה מצבים בכל נושא ובכל תחום ובעיקר בתוכנו כל מה שקורה בתוכנו זה יהיה כל מיני שבירות ומצבים מאוד קשים האור הגנוז הוא מתקן את הכל. מדוע האור הגנוז מתקן את הכל? אז כתוב בספרי המקובלים יסוד מאוד גדול, שזה כבר קצת מקרב אותנו להלכה למעשה של הדברים. יש, הקדוש ברוך הוא ברא את הבריאה. כל הבריאה, כל המציאות שאנחנו נמצאים, נמצאת בתוך איזשהו חלל. אנחנו נמצאים פה בתוך החלל. כל מה שאנחנו יכולים לעשות, בין לטוב ובין לצד השני, בין לקלקל ולשבור וליפול ולעבור כל מה שאנחנו עוברים, הכל נמצא בתוך מסגרת, בתוך המסגרת של החלל. האור הגנוז הוא מעל החלל, זאת אומרת הוא מעל כל המציאות. ברגע שהוא מאיר אין מקום של קלקול שלא יכול להתקן. זה יסוד מאוד גדול שלמעשה כשרבנו אמר את המשפט הידוע אין שום ייאוש בעולם כלל, אז רבנו התכוון על הנקודה הזאתי. אצל אדם יהודי אין מציאות של ייאוש. מדוע? מה זה ייאוש? יאו, זאת אומרת אני הגעתי למקום ולמצב למשבר כזה שהמשבר הזה זה שבר חורבן לא יכול להתקן בשום פנים ואופן זה צריך לדעת אין כזה מציאות למה אין מציאות כזאת כי כל, הנש... כל נשמות ישראל קשורות עם האור הגנוז ברגע שאנחנו קשורים עם האור הגנוז ברגע שאנחנו קשורים עם המקום הזה אין מקום ומציאות שאי אפשר לתקן אותה ובגלל שזה כמה שיהיו המשברים הכי גדולים וה, וה, והנפילות הכי גדולות והחורבנות הכי גדולות האור הגנוז הוא תמיד מעל הכל ומיד מתקן את הכל. אז ה, לכן לכן רבנו אמר אין שום ייאוש בעולם כלל אצל העם ישראל אצל האדם היהודי אין, אין כזה מציאות של ייאוש. מדוע? כי אנחנו בנשמה שלנו קשורים ומחוברים עם האור הגנוז לכן את הכל אפשר לתקן ואין מציאות שאי אפשר לתקן אותה. פה מתעוררת השאלה אם כך, איך זוכים להתחבר עם האור הגנוז? ודאי, להתחבר עם האור הגנוז זה ודאי שאין הכוונה שאנחנו יכולים יכולים לקבל את האור הגנוז בשלמות. ודאי שלא. זה רק לעתיד לבוא. אבל היום, במציאות שלנו היום, ניצוץ אחד מהאור הגנוז יכול להפוך את כל החיים שלנו. מרוב, ה... מרוב שזה בא ממקום כל כך גבוה, מס... מע... על זה נאמר, מעט מן האור דוחה הרבה מן החושך. זה רק לקבל ניצוץ אחד מהאור הגנוז, האדם יכול להתהפך לגמרי, ובאמת בהמשך נראה שזה כך קורה. לכן, מה הגודל של ניצוץ מהאור הגנוז? אז אפשר להגדיר את זה חצי סנטימטר. למה לא, דווקא חצי סנטימטר? זה בדיוק השלבת של נר חנוכה. הרי הוא מעיר את האור הגנוז. בשלבת של האור חנוכה יש את ה... שם מעיר האור הגנוז, אז זה חצי סנטימטר. לפעמים הקדוש ברוך הוא גם לא צריך את החצי סנטימטר הזה. גם בלי החצי סנטימטר הוא יכול להעיר את האור הגנוז. השאלה... איך <אח> <אח> אנחנו זוכים להתחבר עם האור הגנוז? מה העצות, הכלים שלנו, בעולם שלנו, מה הכלים שלנו להתחבר עם המקום הזה שהאיר לנו האור הגנוז? ויש בזה, רבנו למעשה עונה לנו על השאלה הזאת בכמה מקומות. כמה מקומות בליקוטי מוהר"ן רבנו נוגע בנקודה הזאת. יסוד ראשון, שהוא למעשה היסוד של כל העבודה שלנו בזה, בתורה ד' בליקוטי מוהר"ן רבנו אומר בלשון הזאת כשאדם יודע שכל מאורעותיו הם לטובה, לטובתו, זאת הבחינה היא מעין עולם הבא. מעין, עולה, <coughs> מעין עולם הבא זה האור הגנוז. למה? לעתיד לבוא, הכל עם ישראל, כל נשמות ישראל, כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא. כל ישראל יזכו לאור הגנוז. אז, ה, אז ה, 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 לכן <coughs> העולם הבא, המושג העולם הבא זה הכוונה מתגלה, האור הגנוז שיתגלה, שיבוא משיח צדקנו ומכאן ואילך. יש אין סוף זמן שזה יתגלה לנו. <coughs> אז לכן האור הגנוז זה מבחינת העולם הבא. רבנו מגלה לנו פה סוד מאוד גדול. כשיתגלה האור הגנוז, דבר, מה אנחנו נדע? מה אז נבין ונראה את זה בצורה הכי הכי ברורה שבעולם? מה אנחנו נראה? איך שכל מה שעבר עלינו, מהרגע שבאנו לאוויר העולם, עד שנפטרנו מן העולם הזה, כולל כל הגלגולים מבריאת אדם הראשון, הכל הכל, כולל העליות והירידות, ההצלחות והכישלונות, המצוות והעבירות. ככל שהתגלה האור הגנוז, אנחנו נראה שבעצם לא היה מעולם שום דבר רע. רגע, אבל, אבל מה, אתה רוצה להגיד לי שגם המקרה הזה, גם זה לטובה. היום אנחנו לא יכולים להשיג את זה, כי זה גנוז מאיתנו. לעתיד לבוא אנחנו נראה איך הכל כולל הכל כולל בכלליות בפרטיות הכל היה לטובה אז זה, זה נקרא השגה שתהיה לעתיד לבוא זה המעין עולם הבא שתה, שתהיה לעתיד לבוא רבנו מלמד אותנו פה יסוד מאוד גדול יסוד מאוד גדול שכמעט כל תורת רבנו עומדת על היסוד הזה כשאנחנו זוכים עכשיו עכשיו אנחנו לא באור הגנוז, עכשיו אנחנו, הלוואי שנהיה באור הנגלה, לפעמים אנחנו בחושך, לא תמיד אנחנו בכלל באור, אנחנו הרבה פעמים בחושך, אבל גם כשאנחנו באור, זה רק האור הנגלה. איך אנחנו יכולים להתחבר עם האור הגנוז? אומר רבנו, זה תורה ד' כשאדם יודע שכל מאורעותיו הם לטובתו, זאת הבחינה אם אין עולם הבא. מה הכוונה זאת הבחינה אם אין עולם הבא? על ידי זה נמשך אלינו עולם הבא. האור הגנוז מתחיל להימשך אלינו, אנחנו מתחילים להתחבר עם הדבר הזה. לכן זה עבודה למעשה שכמעט כל התורה, לא כמעט, סליחה, אני חוזר בי, כל התורה תלויה בה, שאדם לומד ועובד על הנקודה הזאת להתבונן איך שכל מה שקורה לו הכל זה לטובה. ומי היה הצדיק שעבד כל ימי חייו על הדבר הזה? רבי עקיבא שהיה נוהג להגיד כל מאן דאביד רחמנא לתו אביד. ורבי עקיבא היה 22 שנה, כתוב בגמרא, היה לו רבה 22 שנה. מי זה היה הרבה שלו? נחום איש גמזו. מה, למה קוראים לו נחום איש גמזו? נחום איש גמזו לטובה. אז 22 שנה שרבי עקיבא למד אצל נחום איש גמזו, מה הוא למד אצלו? רק דבר אחד הוא למד, גם זו לטובה. איך לחיות גם זו לטובה. 22 שנה הוא היה צריך להיות תלמיד כדי ללמוד את התורה הזאת. מדוע? כי זה התורה הכי גבוהה. התורה הכי גבוהה זה לדעת שגם זו לטובה. יש פה שאלה, שנים פה שאלה. בדרך כלל שחכמים בגמרא היו נוהגים להגיד דברים, אז היה להם מימרה ידועה, אז איך כתוב בדרך כלל? כמו בפרקי אבות. רבי שמעון אומר, או oh, בפרקי אבות יש לשון קצת אחרת, הוא היה אומר. אבל שימו לב, אצל נחום נחומיש גמזו יש פה איזשהו שינוי בכל המהלך. נחום נחומיש גמזו היה נוהג להגיד על כל דבר ודבר, גם זו לטובה. אבל החז"ל מכנים אותו איך מכנים אותו? לא נחום שהיה אומר גם זו לטובה, אלא נחום איש גם זו לטובה. למה? מה זה הלשון הזאת איש גם זו לטובה? רז"ל רומזים לנו פה דבר מאוד עמוק. כל העניין של נחום הוא כל כך עבד על זה חזק, עד שכל האישיות שלו הייתה גם זו לטובה. זה כבר לא היה מימרה, זה כבר היה משהו יותר עמוק ממימרה. כבר כל הנפש שלו, כל הנשמה שלו הייתה, מיד היה קורה איזה משהו, הוא ראה שזה מיד, הכל זה לטובה. לפני כמה שנים שמעתי מהרב ברלנד שליטא שאמר שהעבודה של נחום עם גמזו הייתה כל כך בשלמות שהוא קיבל על, על, בגלל הדבר הזה הוא קיבל ניצוץ של משיח בן דוד ככה אמר אה, אה, הרב ברלנד שליטא אמר ככה אמר אז אה, יום אחד נתקענו בלילה באיזה מקום בדרך למערת המכפלה אז היה שחיכינו שעה עד שבאו לתקן את הרכב אז באותה שעה אמרתי טוב אז אני, בוא, נה, בוא נה, נתבונן מה הרב אמר אז עשינו חשבון, איש גם זו לטובה, גימטריה, עם, עם המילים, זה, זה בסדר, מותר לעשות את זה, זאת אומרת, זה חלק מכללי הגימטריה, איש גם זו לטובה, יוצא בדיוק משיח בן דוד. אז, אז הנקודה של משיח בן דוד, זה הגאולה. עכשיו אנחנו עובדים על הדבר הזה. אנחנו עובדים על הנקודה הזאת, על, ה על הנקודה, אנחנו בהסתרה. אנחנו רואים דברים לא טובים. אנחנו חווים חוויות לא נעימות. אבל יש לנו את היכולת ולהתאמץ ולראות איך גם מה שנראה בעיניים שלנו שהוא לא טוב לא נעים הורס חורבן אני אשם אשתי אשמה ההורים שלי אשמים ברוך השם יש שבע וחצי מיליארד איש בכדור הארץ תמיד יש את מי להאשים מישהו שאל למה הקדוש ברוך הוא ברק כל כך הרבה אנשים הוא ברק כל כך הרבה אנשים שתמיד יהיה את מי להאשים כי לפעמים יש מצב מביך האישה בסדר, הילדים בסדר, ההורים בסדר, השכנים בסדר, החברים בסדר, אפילו נתניהו בסדר, באותו שבוע גם טראמפ היה בסדר, אין על מי לכעוס, תמיד תמצא מישהו בכדור הארץ לכעוס עליו. אז יש, אז זה, זה הנקודה להתבונן, שבאמת זה לא האנשים, זה לא, זה לא האישה, זה לא... זה, זה ההנהגה של הקדוש ברוך הוא, ובכל דבר ודבר גנוז בתוך הדבר טוב. אין שום דבר שקורה שאין בו דבר טוב. אבל אני לא רואה, אני רק רואה חורבן. זה העיניים רואות. בתוך הדבר הזה, תדע לך, יש פה טוב גנוז בדבר הזה. כשאדם, כשאדם רואה את הטוב הגנוז בתוך המאורע, בתוך המציאות, הראייה הזאת זה עצמו ההתחברות עם האור הגנוז. כי זה האור הגנוז שבתוך הדבר. ואין דבר, ואין דבר שיוצא מן הכלל. לפני כמה שנים היה מגיע איתי לכאן ידיד מאוד טוב שלי, חלק מהאנשים עוד זוכרים אותו. הוא נפטר לפני כמה שנים, אברהם אבוטבול, שהיה גם זמר ידוע, באמת היה כישרון מאוד מיוחד, הוא קיבל את המחלה ותוך שלושה ארבעה חודשים במהירות נפטר לחיי נצח. זה היה, הוא נפטר כמה ימים אחרי ראש השנה, שחזרנו באותה שנה מאומן, בערך שנחתי בארץ, מיד התקשרו אליהם ואמרו לי, תשמע זה הימים האחרונים. בוא בו, בו, בו מהר לראות את אברהם. באותו יום שחזרנו נסעתי לראות אותו ובאמת זו הייתה הפגישה האחרונה שלי איתו. כשהגעתי אליו אז ביקשנו שנשאר לבד, הוא היה, הוא עוד היה, יכל לדבר, היה בערנות אבל בין טשטוש לערנות. אז שאלתי אותו, התחלתי לדבר איתו, אז הוא אמר לי ככה, זה למעשה הדברים האחרונים שהוא אמר לי, הוא אמר לי ככה, הוא אמר לי בראש השנה הזה הוא היה כל שנה נוסע לאומן, אבל הראש השנה הזאת הוא היה כבר מחובר כולו לצינורות, בהדסה עין כרם. אז הוא אמר לי, בראש השנה הזה התורה, הקדוש ברוך הוא לימד אותי תורה. ככה אמר לי. אמרתי לו, איזה תורה הוא לימד אותך? הוא אמר לי, הכר לי, הוא לימד אותי שכל דבר ודבר שקורה לי בחיים, צריך להסתכל על הטוב הגנוז בזה. וזה סוד האור הגנוז. ככה אמר. אז זה, עכשיו זה כבר תורה לא של רבנו, זה כבר תורה של הקדוש ברוך הוא. זה, מן הסתם זה היה אמיתי, במצב שבו הוא היה, מן הסתם באמת הוא זכה לקבל תורה מהקדוש ברוך הוא. אז זה, זה עילוי נשמתו, הדבר הזה. אז זה, כשאנחנו זוכים ללכת עם העבודה הזאת, עם הנקודה הזאת, אנחנו ממשיכים, אנחנו ממשיכים, מכאן אנחנו ממשיכים למעשה לאל עצמנו, אל תוכנו, לתוך הנשמה שלנו, אנחנו זוכים להמשיך מבחינת האור הגנוז. אמרנו קודם, האורג הנוז מתקן את הכל. זה מתקן את כל המשברים, את כל השבירות, כל החורבנות, את כל ההריסות, זה היסוד, זה מניח יסוד מאוד חזק ומוצע. כמה שאדם יותר קשור עם הנקודה הזאת, זאת אומרת, קשור, הכוונה, זוכה להשיב את זה אל הלב, לתוכו, למעשה, על ידי זה אדם יזכה לתקן את הכל. ברגע שאדם מתחבר עם הנקודה הזאת, הוא יזכה לתקן את הכל. אבל צריך לדעת, לקח לנו עשר דקות להגיד את כל זה, אחר כך שבעים שנה צריך לעבוד על זה. זה כל החיים צריך לעבוד על הנקודה הזאת, מדוע? כי כל העבודה של היצר הרע זה להראות לנו כמה שזה לא נכון התורה הזאתי. יש, יש לו תורה, צריך לדעת. כל ספר בקדושה שיורד לעולם, כנגד זה יורד ספר בצד השני. איפה זה כתוב? זה לעומת זה עשה אלוקים. בשעה שרבנו... או הגילה, והוציא okay. לאור את הליקוטי מוהר"ן מיד ירד לעולם ספר שנקרא ליקוטי סמ"ם. איפה הספר הזה כתוב? לצערנו הרב במוח שלנו הוא כתוב. חקוק אצלנו במוח. מה זה? רבנו אומר בליקוטי מוהר"ן רבנו גילה יסוד מאוד גדול. יותר משהיצר רוצה את העבירות, את הכישלונות, מה הוא רוצה? את העצבות ואת המרירות. מה היסוד של עצבות? השורש העמוק והפנימי ביותר של עצבות, שאדם מרגיש פירוד מהקדוש ברוך הוא ולא מאמין שיש למציאות הזאת תיקון. זה השורש של ה... זה, זה השקר הכי גדול. כי שואלים, על מה, לעתיד לבוא, על מה ישחטו את העץ הרע? למה? צודקים, למה, למה ישחטו אותו? מה, הקדוש ברוך הוא ברא אותו בשביל להילחם איתנו? לפתות אותנו? הוא עושה את העבודה במסירות נפש. לכאורה, לפי זה צריך לתת לו מדליה. על, על העבודה שלו. הלוואי שנמסור את הנפש כמוהו, על מה התפקיד שלנו, כמו שהוא מוסר את הנפש שלו. זה 24 כפול 7, הוא עובד במסירות נפש, שימו לב זה כבר מבריאת העולם. אבל יש כמה דברים שהוא הגזים, היצרה, אחד מהם זה בשקר הזה. הוא לוקח מצבים, מכניס אותנו לכאלה דיכאונות, לכאלה תחושות קשות. הצבויות וייאושים והכל זה שקר זה לדעת הוא, ש... הוא במים מספר אחד בעולם השבוע אמרתי למישהו בגלל מצב שהוא היה אמרתי לו תשמע זה הכל סרט אתה לא מבין זה לא אמת מה שאתה רואה אומר לי מה זה אני מראה לך א' ב' ג' ד' עובדות מוכחות איך אתה אומר לי שהעובדות האלה זה שקר אמרתי לו הוא יודע להראות לך את הסרט שנראה לך הכי מציאותי בעולם אמר לי איפה זה כתוב הדבר הזה? אתה ברסלבר, אתה ממציא דברים. אמרתי לו לא, זה, זה מדרש מפורש הדבר הזה. אמרתי לו, כתוב, מדרש רבה אומר, בשעה שמשה רבנו עלה למרום לקבל תורה, ביום השלושים ותשע, יום אחד לפני שהוא ירד, שימו לב, מה אומר המדרש? ראו את ההלוויה של משה רבנו בשמיים. אמר, שאלתי אותו, כמה אנשים ראו את, ה, את ההלוויה של משה רבנו בשמיים? כמה אנשים ראו? שישים ריבוע אנשים ראו את ההלוויה של משה רבנו בשמיים שימו לב במדבר עומדים ככה עומדים שש מאות אלף גברים רק מעל גיל עשרים חוץ מאנשים, ילדים עומדים פתאום הם שומעים איזה צליל של כמו שמתחיל סרט כמו בסרטים מתחיל איזה צליל כולם מסתכלים איפה המסך אז, אומרים המסך בשמיים כולם מסתכלים לשמיים כולם רואים ההפקה שהוליווד אף פעם לא הפיקה זו ההפקה שימו לב רואים שש מאות ריבוע רואים את ההלוויה של משה רבנו בשמיים הכל כולל הפרטים מלווים אותו וכן הלאה בוא נשאל שאלה זה אמת זה היה כזה דבר לא היה ולא נברא משה רבנו באותו שם בכלל קיבל תורה למד תורה אצל הקדוש ברוך הוא איזה הפקה הוא עשה אם הוא יכול לעשות כזה סרט כזה הפקה הוא יכול לעשות כזאת הפקה בוודאי ובוודאי שהוא יכול לעבוד עלינו ולשקר אותנו אנחנו צריכים לדעת הוא משקר אותנו בסדר איך נדע מתי הוא משקר אותנו ומתי הוא לא משקר אותנו איך נדע ما, מה יהיה הסימן שנדע שבעצם עכשיו הוא מראה לנו תמונה שקרית ולא, ולא היה ולא נברא סימן אנחנו לא יכולים לדעת רק יש סימנים לדבר ברגע שאדם מתחיל להרגיש עצבות ייאוש דכדוך הוא מתחיל לה... יש היום כזה דבר שנקרא מושג בטכנולוגיה המתקדמת זה נקרא גלישה מהירה אם בן אדם מתחיל להרגיש בנפש שלו שהוא נמצא באיזה אה, כזה יורד בגלישה מהירה, איזו מגלישה של גלישה מהירה, תדע לך אתה בסרט של... אתה בהפקה של הוליווד. זהו, עכשיו אתה מראים לך, מראים לך מציאות, המציאות לא אמיתית. רק תראה, אם עכשיו, הנה מראים לך חורבן, תגיד בסדר, בסדר, סרט יפה. סרט יפה מאוד. עכשיו מה אני עושה לכבוד הסרט הזה? אני שלוש, רכו, שלוש דקות, כי זו הפקה כל כך יפה, אז אני מאוד מתפעל מההפקה. אז שלוש דקות אני רוקד, ואני אומר לקדוש ברוך הוא, אני יודע בוודאות, באמונה שלמה, אתה לא תעזוב אותי לשנייה אחת. באותו רגע, ביטלת את כל הסרט. מדוע? כי כל האחיזה שלו, כל היכולת שלו לגעת בנו, זה הכל רק נמשך מהנקודה הזאת. זה רק, זה רק נמשך מהנקודה הזאת שאנחנו מאמינים לו. מאמינים לו, מתחברים עם, מתחברים עם המקום הזה. מישהו, עשה כמה ימים, אמר לי משל מאוד יפה על הדבר הזה. הוא אמר, שיעקב נאבק עם המלאך, אז כתוב, ויאבק איש עמו עד עלות השחר. אז למה עד עלות השחר? רש"י מביא, יש כמה, כמה תירוצים, כמה פירושים, המלאך אמר לו, עד עלות השחר, בעלות השחר אמר לו, טוב, גמרנו, אין מלחמה יותר, אני צריך לעלות למעלה, תעזוב אותי. יעקב לא רצה לעזוב אותו. אז הוא רצה, הוא ביקש ממנו, התחנן. רש"י כותב פירוש אחד, למה? הוא, המלאך רצה לעלות, הוא אמר היום זה היום שאני צריך להגיד שירה, כל מלאך יש לו יום אחד שהוא אומר שירה, המלאך רצה לעלות להגיד שירה, אז הוא ביקש מיעקב אבינו רשות להפסיק את המלחמה, הוא רוצה לעלות להגיד שירה, זה תירוץ אחד, אבל יש עוד כמה פירושים לזה, פירוש נוסף זה, המלאך זה הסמ"מ, הוא נאבק עם יעקב אבינו כל אותו לילה, בדברים נוראים מאוד הוא נאבק איתו, הגיע עלות השחר, אומר לו המלאך, כל מה שאני יכול להיאבק איתך זה רק בלילה, ביום אני לא יכול להיאבק איתך, ביום זה לא זמן שאני יכול להיאבק איתך, למה? מדוע? אז אמרו, משל, משל הדבר הזה, איזה אדם מהכפר, אף פעם לא היה בעיר, לא מכיר את כל ההתקדמות המדעית והטכנולוגית של העיר, יום אחד הגיע לבקר בעיר, הראו לו הרבה דברים, בין היתר קרובי משפחה שלו, בין היתר לקחו אותו לראות סרט, לקחו אותו לראות סרט, טוב הוא הגיע, נכנס לאולם, ראה עולם מאוד יפה, כיסאות מאוד נוחים, מאוד euh, נעים שם באולם הזה, אמרו לו הנה זה המקום שלך שבע, הכרטיס שלך פה יושבים ומחכים, פתאום נהיה חושך, הכפרי הזה נבהל, הכפרי הזה נבהל, הוא אומר מה קרה, הוא אמרו לו חכה חכה, אחרי כמה שניות פתאום התחיל סרט, התחיל סרט, הוא מתחיל להסתכל על הסרט, אז הוא פונה לקרובי משפחה שלו, הוא אומר בסדר, אז אני, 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 אני אסתכל על הסרט, הסברתם לי, אבל למה, למה חושך? אי אפשר להדליק את האור? אמרו לו לא, אם אם ידליקו את האור, לא תוכל לראות את הסרט. אי אפשר לראות, אי אפשר לראות את הסרט באור. שיש אור, הוא לא יכול לעשות... המפיק הגדול, <laughs> הס"מ, לא יכול להסריט את הסרטים שלו. כשיש דעת, כשיש דעת אמיתית, מתבטל כל העניין של הסרט. הוא צריך חושך. ברגע שהוא בחושך, אז צריך לדעת, יש סרטים. אז מה נעשה? מה נעשה? באמת, לפעמים אנחנו בחושך. ויהי ערב, ויהי בוקר. המעריב הערבים אנחנו רואים הקדוש ברוך הוא ברא גם את מציאות החושך בסדר אין מה לעשות רק מה רק תדע שברגע שאתה בהסתלקות הדעת עכשיו אתה בחושך תדע לך שכל מה שעכשיו אתה מבין מנתח מרגיש חווה תדע לך הכל זה סרט לפחות לא נאמין לסרט בחושך הוא יביא אותנו לחושך והוא גם יסריט לנו סרטים בחושך זה לא יעזור עד שהקדוש ברוך, ברוך הוא לא יבטל אותו מן העולם הוא יעשה את זה. הוא יעשה את זה מן הסתם כל הזמן הוא ימשיך לעשות לנו את זה, אבל לפחות לא להאמין לו, לדעת מה זה להאמין לו? להאמין לו זה להיות עצוב, זה צריך לדעת. להאמין לו לסרט ברגע שאנחנו מתחילים להיות עצובים ומדוכאים או, או פחדים וחרדות או כעסים והקפדות זה, זה השלוש נקודות של הסרט. זה, בכל סרט יש פסיכולוגיה שלמה תורת הנפש שלמה סרט שלו רוצה להביא אותנו לפחות לאחד משלוש נקודות, יש לו שלוש יסודות שהוא רוצה להביא אותנו, או כעס והקפדה, או פחדים וחרדות, או עצבות וייאוש, זה מה שהוא רוצה להביא אותנו, זה כל המקום שהייצר רוצה להביא אותנו, הנקודה ברגע שאנחנו מתחברים ומבינים, לא זה שקר עובדים עלינו בעיניים, זה לא נכון הדבר הזה, איפה שיהודי נמצא רק מרים את העיניים למעלה מיד הוא יכול להתחבר לשורש כל העולמות ולשורש כל הבריאה, כי באמת אין שום ייאוש בעולם כלל ברגע שאנחנו זוכים להתחבר עם הנקודה הזאת, רבנו אומר, זאת הבחינה אם אין עולם הבא. מה הכוונה, מה הכוונה עולם הבא? מה הלשון הזאת שכתוב, עולם הבא, למה הכוונה? בפשטות איך מפרשים את זה? יש את העולם הזה ויש את העולם הבא, שיבוא אחרי העולם הזה. זה פירוש אחד נכון, אבל זה לא הפירוש היחידי. רבנו הרי קדוש אומר שיש עוד פירוש לזה. מה זה עולם הבא? עולם שבא לפה כל רגע ורגע. ככה הוא מפרש את זה. זה כתוב בכתבי, בכתבי רבנו הרי בכמה מקומות הדבר הזה. עולם הבא, הכוונה עולם שבא לפה כל רגע ורגע. זאת אומרת שאפשר להתחבר עם המקום הזה. אנחנו יכולים להתחבר עם המקום הזה. איך אנחנו מתחברים על זה? ברגע שאנחנו לומדים להסתכל על הדברים בעין טובה. וזה האור הגנוז שיש בכל דבר ודבר. ואז אנחנו זוכים להתחבר עם זה. ובאמת צריך לדעת מזה יסוד. אדם שיכול להתחבר עם זה, אומרת, מן הסתם כל אחד שהתבונן יכול לראות את זה, וראיתי את זה הרבה הרבה שנים, ברגע שאדם יש לו את הנקודה הזאת, גם יעברו עליו כל המשברים של העולם הזה, כל הניסיונות של העולם הזה, כל הקשיים של העולם הזה, הוא, את הכל הוא יעבור בשלום אם הוא מחובר עם הנקודה הזאת. אם הוא יודע להילחם ולהשתדל להסתכל על כל דבר ודבר בעין טובה. הכוונה במבט, הכל לטובה, אני צריך להתמודד, אני אקום על הרגליים, מה מדוע? כי אחרי הכל, אבל באמת גם עכשיו מה שנראה בעיניי כרע זה רק בנייה. ברגע שאדם מחובר עם הדבר הזה, אדם יעבור את כל המשברים של העולם הזה בשלום. אבל ברגע שאדם לא מחובר עם הנקודה הזאת, ברגע שאין לו את הנקודה הזאת, ומה הוא נכנס למרירות, לעצבות, להקפדה או לפחדים וחרדות, אדם כמו עלה נידף, לא יכול לעמוד בשום ניסיון ובשום משבר. לכן, יהודי, אין משבר בעולם, אין מציאות בעולם, שיהודי לא יכול לעמוד בדבר הזה, זה, אין כזה דבר, ולכן זה הכוח של נשמות ישראל זה מעל כל, ה, כל המציאות, רק להיות מחובר עם הנקודה הזאת, וזה נקרא אור הגנוז, לכן בחנוכה, בחנוכה, בנר של חנוכה, לכוון על הנקודה הזאת, מסתכלים על הנרות של חנוכה, לכוון לקבל את האור הגנוז לתוך הנשמה שלנו, ומה לקבל? לראות שק, איך שהכל לטובה, שידע האדם שכל מרותיו הם לטובתו, ככל שאדם מחובר עם הנקודה הזאת, זה, זה פלאי פלאים, אין דבר, אי אפשר לשבור אדם יהודי. אדם יהודי הוא, הוא פי אינסוף מכל הכוחות של העולם הזה, מכל המשברים של העולם הזה. תראה שהכרתי לפני שנים, הכרתי יהודי, היה תלמיד חכם גדול, קראו לו הרב לב. אבא שלו, אבא שלו היה בשואה באחד המצבים הנוראים ביותר שיכול להיות. זה, אני לא חושב שיכול להיות דבר יותר נורא, זה מהמקום שאבא שלו היה. ואבא שלו כתב ספר, הספר הזה נקרא אמונתך בלילות, פעם קראנו את הספר וניסד קצת לברר את כל הנושא הזה, התפקיד שלו, המקום שבו הוא היה בשואה זה נקרא זונדה קומנדור, מה זה זונדה קומנדור? זה היה תפקיד של הנאצים יימח שמם וזכרם, הרי הם היו שורפים, הורגים בתאי, בתאי הגזים, במכונות ההשמנה היו הורגים את היהודים בתאי הגזים בסדר אז הורגים ואתם יודעים הגרמנים ימח שמם זה הם יעילים היו מאות ואלפים כל יום מה עושים עם הגופות? היה להם משרפות כמה עשרות מטרים מהתאי גזים היה להם משרפות היו שורפים את הגופות אז הונדה קומנדור התפקיד שלהם היה 16 או 18 שעות ביממה במשך שנים להעביר את הגופות מהתאי גזים למשרפות ננסה לחשוב על הדבר הזה זה, זה גיהנום גמור הדבר הזה. בן אדם יהודי צריך 16 או 18 שעות ביממה כל יום במשך חודשים ושנים להעביר גופות של יהודים מתי הגזים למשרפות. איך בן אדם יכול להישאר נורמלי בכלל בדבר הזה? זה, זה, זה ממש להיות בגיהנום הדבר הזה. אי אין לזה שום הגדרה אחרת. אבל הרב לב הוא היה במשך תקופה מאוד ארוכה יותר משנה הוא היה בזנדה קומנדו זה התפקיד שלו היה. זה הוא כתב על זה ספר זה פלא פלאים לראות מה זה כוח של נשמה יהודית. הוא נמצא בתוך המקום הזה, הוא מספר איך הוא רואה את זה ואיך הוא הרגיש וכל הקשר שלו היה עם הנאצים. אז הוא רואה אותם כאלה טיפשים, שוטים ורשעים, הוא לועג לא להם. זה, הוא עוד יכול להסתכל עליהם בחוש הומור על הנאצים, לבזות אותם ממקום של חוש הומור. הפעם דיברתי עם יהודי שמבין הרבה בתורת הנפש, דיברנו על הנקודה הזאת, איך בן אדם יכול להישאר עם כוח נפשי גם במקום הזה. זה רק לראות את הקדוש ברוך הוא, זה רק לראות את הטוב הגנוז בכל דבר, להבין דבר הכי נורא, אבל כל יהודי שהוא לוקח אותו עכשיו מיטה גזים למשרפות, הוא יודע, הוא, נכון, את מה לקחתי? את הלבוש שלו, את הבגד שלו, ההנשמה שלו עכשיו נכנסה לגן עדן. אתם יודעים, היו לועגים, הנאצים יימח שמע מזכרם, היו לועגים לנו. אז על ה, בכניסה לחלק של, במחנה השמדה, אתם יודעים, היה כזה שער עגול, יש תמונה ידועה של זה, אתם יודעים מה כתוב על השער העגול הזה? זה השער לשם צדיקים יבואו בו הם התכוונו ללעוג לנו ולאמונה שלנו אבל מה הם לא ידעו? אתם צודקים זה השער לשם צדיקים יבואו בו זה באמת נכון כל, כל יהודי שעבר דרך, ה, דרך התיקון שלכם ישר נכנס לגן עדן אתם, את, אתם באמת עושים טובה עכשיו אתם לוקחים יהודים לגן עדן הרב לב יכל לחיות את זה למעלה משנה יכל לחיות את המציאות הזאת הוא מספר שפעם אחת זה, הם היו עובדים היה להם זה כל מיני אז הוא, הוא מספר שיום אחד הם השיגו זוג תפילין, הזונדה קומדו, הקבוצה של הזונדה קומדו. אז מה הם עשו? כל פעם היה אחד שנתנו לו חמש דקות לא לעבוד כדי להניח תפילין, וככה הם היו מניחים תפילין. יום אחד הנאצים, אם מחשבים וזיכרם, מצאו אותם, מצאו אותם זה, תפסו את התפילין, תפסו אותם מניחים תפילין. הם לא עשו להם שום דבר הנאצים. למה? הם היו כל כך בהלם, שיהודי יכול להישאר עם אמונה. חיבור לקדוש ברוך הוא גם במקום כזה. שימו לב, זה, כל הנושא, כל המושג הזה, זה התגלות בעצם של הסמ"ך מ"ם בעולם הזה, מה המטרה שלהם? לשבור את הרוח היהודית, לשבור את האמונה שלנו. ואיך הם שוברים את זה? לשכנע אותנו, פה יש דבר לא טוב. כל המלחמה שלנו, לא, גם פה יש דבר טוב. ברגע שאדם מחובר עם הנקודה הזאת, זה ההתחברות למעשה עם האור הגנוז. לכן, בחנוכה, צריך לדעת, יש לנו שמונה ימים, כמו שהרוקח אומר, וזה קבלה מאליהו הנביא, כך החידה כותב, שמאיר בכל נר חנוכה האור, האור הגנוז. לכן, מה צריך לעשות? צריך להגיד לקדוש ברוך הוא, שאחרי שמדליקים את הנר חנוכה, להגיד לקדוש ברוך הוא, תאיר לי בלב, מכוח המצווה הזאת, תאיר לי בלב, שאני אדע כל השנה איך הכל לטובה. מה שלא יעבור, שהכל יהיה רק ברחמים וחסדים. אבל מה שלא יעבור שאני אראה איך הכל לטובה. זה נקודה אחת בעניין של האור הגנוז. עוד נקודה, עוד נקודה בדבר הזה, יש תורה בליקוטים מוהר"ן, תורה י"ב חלק שני, תורה מאוד ידועה, תורה קצרה אבל מאוד ידועה, תורה נקראת איה. איה מקום כבודו לעריצו. שם רבנו שואל קושייה, שם רבנו מקשה קושייה, מקשה קושייה. אומר הוא מביא את הפסוק מלוך על הארץ כבודו ומביא יסוד רבנו מביא יסוד שלמעשה כתוב הרבה בספרים הקדושים בפרט בספרי הקבלה זה מובא הדבר הזה שכל דבר שיש במציאות שלנו חייב שיהיה בו אור אלוקי אם אין דבר אם נגיד יש דבר ואין בו אור אלוקי אין דבר להיות יש מצוי מציאות חייב להיות באור אלוקי במידה כזאת, במידה אחרת, אם זה דומם, צומח, חי, מדבר, מלאכים, לא משנה, עולמות, הכל חייב להיות, אם זה, אם זה דבר קיים, חייב שיהיה בו אור אלוקי, כי אם אין בו אור אלוקי, לא מאיר בו אור אלוקי, הוא לא קיים, זה מה שכתוב, שהקדוש ברוך הוא אמר להחזיר את העולם לתוהו, מה זה להחזיר לעולם לתוהו? הקדוש ברוך הוא לא יעשה את זה בעזרת השם, אבל אם חלילה הוא מסלק את האור, מיד העולם בטל, אין מציאות בכלל, להיות יש מציאות זה, זה רק מכוח האור של הקדוש ברוך הוא. אז רבנו אומר שם, רבנו אומר, אומר, מצד אחד כתוב, מלוא כל הארץ כבודו, כבודו זה אורו, זה החיות שהוא נותן, שכל דבר בארץ, גם בשמיים, בעולמות הרוחניים, הכל זה כבוד השם, אור השם. מצד שני, רבנו אומר, יש פסוק, הוא כבודי לאחר לא אתן. מסביר רבנו את הכוונה, מה הכוונה כבודי לאחר לא אתן? יש מקומות שהקדוש ברוך הוא אומר אני לא מוכן להעיר במקומות האלה, אני למקומות האלה לא מוכן להעיר, איזה מקומות? רבנו אומר זה נקרא, כך לשון רבנו, רבנו קורא לזה המקומות המטונפים ובתי עבודה זרה, רבנו אומר לשם הקדוש ברוך הוא אומר כבודי לאחר אורי, החיות שלי אני לא רוצה להעיר למקומות האלה, מדוע רבנו השתמש בלשון כפולה, גם מקומות מטונפים וגם בתי עבודה זרה, מה רבנו מתכוון? אומר, כל כוח היצרה מתחלק בכללות לשתיים אחד זה נקרא המקומות המטונפים זה נקרא נוגבה דתהומה רבה זה הנוגבה זה נקרא חלק הנקבה של הסמך מהם, זה בפשטות עומק התאוות של העולם הזה בתי עבודה זרה זה נקרא חלק הזכר של כוחות הטומאה זה הכפירות זה כל מיני מחשבות נגד האמונה נגד התורה הבלבולים זה כללות הכוחות של היצרה רבנו אומר שהקדוש ברוך הוא אומר כבודי לאחר לא אתן במקומות של עומק התאוות של העולם הזה ובבתי עבודה זרה במקומות של הכפירה הקדוש ברוך הוא אומר אני לא מוכן להעיר למקומות האלה ניקח בית עבודה זרה בהודו או יותר קרוב אלינו בוותיקן שזה עבודה זרה גמורה שמה, אז הקדוש ברוך הוא אומר אני לא מוכן להעיר למקום הזה או תאוות מאוד מאוד קשות של העולם הזה הקדוש ברוך הוא לא מוכן לחיות, לחיות את זה זה הכוונה כבודי לאחר לא אתן מיד רבנו אומר, הוא מקשה קושייה. הרי מצד אחד עברנו, אם הקדוש ברוך הוא לא מאיר, אין מציאות למקום. אין מציאות למקום. אז, אז אם אתה אומר, כלבי הקדוש ברוך הוא כבודי לאחר לא אתן, אז איך הדבר קיים? איך זה, איך זה מתקיים בעצם, בכלל מציאות להיות מקומות מטונפים ובתי עבודה זרה? אתה אומר שאתה לא רוצה, הקדוש ברוך הוא אומר, אני לא רוצה להעיר לשם. אתה לא רוצה להעיר בסדר, אבל אין, אין מציאות לדבר. אנחנו רואים שהדברים כן קיימים. יש איזה אפיפיור... עובד עבודה זרה גמורה, יש כזה דבר בעולם, אז איך, איך, איך הוא קיים? זה קושייה שרבנו מקשה בתורה י"ב. אומר רבנו, ובאמת מה שרבנו אומר שם זה סוד מאוד מאוד גדול, זה אחד הגילויים הגדולים שרבנו גילה. הוא אומר רבנו, מה שהקדוש ברוך הוא אומר, כבודי לא אחר, לא אתן, הכוונה מצד האור הנגלה, מצד ההנהגה הנגלית של העולמות, הקדוש ברוך הוא אומר, אני לא מחיה את המקום הזה, אבל יש מקום יותר גבוה מהמקומות הנגלים שזה נקרא בראשית מאמר סתום וזה בראשית מאמר סתום זה נקרא סוד הכתר העליון בעצם כל הסוד של האור הגנוז נמצא שם בבראשית מאמר סתום אומר רבנו חידוש מאוד גדול הוא אומר אומר רבנו כך מה שכתוב כבודי לאחר לא אתן זה כוונה מבחינת האור הנגלה אבל מצד האור הגנוז שהוא סתום ואף אחד לא מכיר אותו ולא יודע אותו הוא מחיה את המקומות המטונפים בבתי עבודה זרה יוצא דבר פלאי בדבר הזה שכי, שכאלה מקומות נמוכים, וזה זה, רבנו מתכוון למקומות הכי הכי מקולקלים, שם נמצא למעשה האור הרוחני הכי גבוה. אז איך לא חוזרים שם בתשובה, ולמה לא מכירים שם את מלכות השם? כי הכל זה גנוז, זה נסתר, לא, זה סתום, לא רואים שיש שם את אור השם. חיים, קיימים, חושבים, נושמים, חווים את כל החוויות של העולם, ושם במקום הזה לא מכירים את הקדוש ברוך הוא. למה? כי זה גנוז האור הזה. זה תורה שרבנו גילה. מאוד יפה, רבנו גילה פה חידושים, יש בזה אין סוף סודות. כל זה בשביל מה? על מה ולמה? הקדוש ברוך הוא לא סתם עושה דברים, הכל זה רק בשבילנו, בשביל העבודה שלנו. אז בשביל מה בעצם יש סדר הנהגה כזה שנקרא בכלל את המציאות הזאת? אומר שם רבנו, וזה החידוש הגדול, רבנו אומר כך, ויש יהודים, נשמות ישראל, שנופלים למקו... לבתי עבודה זרה ולמקומות המטונפים. ואם אדם יתעורר וישאל, אהיה מקום כבודו לעריצו, איך אני יכול להתקרב לקדוש ברוך הוא? איך אני יכול לחזור בתשובה? איך אני יכול לעבוד אותו? אומר, ואז יתגלה לו האור הגנוז שנמצא במקום הזה, ומתכלית הירידה הוא יעלה לתכלית העלייה. הוא יהיה במקום של צדיקים גדולים מאוד, אפילו לא יכולים להיות. למה? כי הוא קיבל בעצם את האור הגנוז. זאת אומרת, כל הירידה למעשה. כל הירידה למקום הזה, כל המציאות של המקום הזה, כי יש נשמות שזה התיקון שלהם, לעבור במקומות האלה, ושם יזכו להתעורר, ישאלו, היה מקום כבודו לעריצו, איך עובדים אותו, ואז יעלו מתכלית הירידה לתכלית העלייה. ככה זה, זה רבנו אומר שמה, שואל איזה רבי נתן קושייה גדולה, אומר, אמרת שזה המקום הכי, הכי סתום בעולם מצד גילוי האור של השם. יהודי נפל לשם. בואו בוא נוריד את זה לדוגמה מעשית. מה זה נקרא יהודי שנפל למקומות האלה? עשרים, שלושים, אולי הוא בן עשרים, הוא בן שלושים, בן ארבעים שנה, ועשרות שנים הוא חי בשיא התאוות של העולם הזה, בשיא ההסתרה והכפירה של העולם הזה. עכשיו הוא נמצא באיזה מסיבת טבע, אבל באמת הוא בגוף במסיבה. הנשמה שלו עלתה לעולמות רוחניים עליונים. מי, ש... מי שהיה פעם במסיבות טבע, יודע ששם זה סוד כל העליות של הנשמות. זה כל העליות, זה אולי לעתיד לבוא, בגלל זה זה יהיה העניין של ההתבודדות בשדות, שם עולים למעלה, זה, וזה קל לעלות, עשב לעולם היצירה, כדור, לעולם הבריאה, פטריה, לעולם האצילות, יש גם מעל זה, זה אמרו לי, אבישם אמר לי, יש כאלה עליות שאתה אפילו אין לא לך השגה בהן, בדברים האלה, בסדר, <laughs> התבטלתי, הוא בא משם, אז הוא, אז הוא יודע, אז התבטלתי אליו, אז יש עליות, ושם במקום הזה, פתאום בן אדם, פתאום, איך זה קורה? פתאום הוא אומר, אלך, השם מלך, השם מלך, השם ימלוך לעולם ועד. פתאום הוא מכיר את הקדוש ברוך הוא, קבל על עצמו את המלכות של השם, ולא רק זה, רץ מיד אחרי הקדוש ברוך הוא. הוא חוזר מהמסיבה, הוא רץ אחרי הקדוש ברוך הוא. לפני כמה חדשים התקשר אליי, יהודי, לא, הוא לא היה במסיבות, הוא היה מארגן את המסיבות. וגם אחר כך הוא, הוא אמר לי שגם הוא היה ספק דלק. אמרתי לו, באיזה חברה דלק עבדת? הוא אמר, אני לא יכול להגיד לך בדיוק, אבל אני סיפקתי את הדלק למסיבות האלה, את כל הס אז הוא חזר בתשובה ברוך השם לפני כמה חודשים הוא מתקשר אליי אז הוא אומר לי תראה יש לי איזה קושייה אולי אתה יכול לעזור לי אז אמרתי לו תראה תשאל, אני יודע אם אני אדע נגידך הוא שואל אותי ככה הוא אומר לי תראה בילקוט יוסף בכרך זה וזה כתוב הלכה ובעצם ביחווה דעת בכרך זה וזה הרב עובדיה חולק הילקוט יוסף חולק על הרב עובדיה הוא <eurpee> אומר, <Jungee> איך יכול להיות? הרב יצחק יוסף אמר שהוא לא חולק אף פעם על הרב עובדיה, איך יכול להיות שהוא חולק עליו? אמרתי לו, תגיד, מאיפה הבאת את הקושיות האלה? אתה לו, מה אתם ילקוט יוסף במסיבות? אמרתי לו, מה עכשיו אתה שואל אותי כאלה קושיות? זה פלא. איך זה, באמת איך זה יכול להיות? איך זה כזה דבר? לפני שלושה חודשים בכלל הכרת שיש בורא לעולם ברוך השם <laughs> חסד אין סופי אבל מה עכשיו יש לך כאלה קושיות מה אתה כבר יודע קושיות מילקוט יוסף על הרב עובדיה מה זה עשיתם סדר זה, סדר קיצור שולחן ערוך אולי, אולי יותר אולי גמרא במסיבות לפני הפטריה למדו גמרה מה? אמרתי לו מאיפה הבאת את כל הקושיות האלה אבל זה, זה מה שרבנו אומר שנשמות ישראל מגיעות למקום הזה זה, זה הבחינה מה שרבנו אומר מתגלה להם האור הגנוז ברגע אחד אתה רואה בכלל יהודי היה כלא כל היה פתאום הוא כבר מחשוך הקושיות בא אליי עוד מישהו הוא אומר לי תשמע קיבל <coughs> אולי חצי שנה לא פחות מחצי שנה הוא היה חוזר בתשובה הוא אומר אליי תשמע היה לי התבוננות עשיתי חשבון נפש ואני קיבלתי על עצמי שאני מקפיד על הזמן של המגן עברה בקריאת שמע של שחרית ואני לא סומך על הזמן של הגאון מווילמה אמרתי לו ברוך השם איפה קיבלת את הניצוצות האלה? על מה שאני אהיה לי את הקבלה הזאת אני לא קיבלתי על עצמי קבלה כזאת זה איך כל זה קורה? זה מה שרבנו אומר נמצא אדם יהודי נמצא במקומות האלה מתגלה לו בעצם הסוד של המקום האור הגנוז במקום הזה זה סוד האור הגנוז ברגע אחד הבן אדם הזה יש לו קושיות מילקוט יוסף לרב עובדיה, או... עכשיו זהו רק בן אדם לא, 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 לא מקפיד עליו מהזמן שהראשון של המגן אברהם בקריאת שמע הוא כבר מקפיד עליו מה זה? יהודי צריך להקפיד על זמן קריאת שבא לא בנץ לפחות מגן אברהם כאלה מהלכים זה הסוד שזה מתגלה על זה שואל רבי נתן טוב ויפה אדם מתעורר שם התגלה לו אבל פה שואל רבי נתן קושייה גדולה איך יכול להיות שבן אדם במקום הזה בכלל התגלה לו, הוא יתחיל לשאול את השאלה, האם מקום כבודו להריצו, אדם נמצא במסיבה, עלה לעולם האצילות, אולי מעל עולם האצילות, לאכא, לאדם קדמון, עלה לשורשי העולמות, היה אה, שם איזה חומר טוב, שאלה אותו, לאן שאלה אותו, שם הוא אומר, השם מלך, השם הלך, מה עורר אותו בכלל, איך הוא יתעורר שם בכלל לחפש את השם? רבנו לא, רבנו אומר, כשאדם נמצא שם, יתעורר לחפש את השם. שואל רבי נתן, בסדר, הכל טוב ויפה, אבל איך יכול להיות שהוא יתעורר לחפש את השם מה גרם לו בכלל לשאול, אין מקום כבודו, להתחיל להתעורר לזה? זה קושייה גדולה מאוד מה שרבי נתן אומר. אומר. רבי נתן אומר דבר נפלא מאוד על זה. אומר רבי נתן, יש צדיק האמת. צריך לדעת, במה שכתוב הרבה בספרים של, של רבנו, של רבי נתן ועוד, צדיק האמת, זה לא בא למעט שצדיקים אחרים הם לא צדיקים אמיתיים. כולם צדיקים אמיתיים, ועמך צדיקים כולם. כל יהודי יש בו אה, צדיק. ברגע אחד יהודי נקרא צדיק, הוא רק יש לו ערעור תשובה. צדיק האמת, הכוונה, זה לצדיקים שעוסקים בתיקון נשמות ישראל, שהעניין שלהם זה להלאות אותנו, לעורר אותנו. אומר רבי נתן, צדיק האמת צריך, הוא עולה, מלמעלה למעלה, הוא עולה לאור הגנוז ויורד למטה למטה ומברר את האור הגנוז, לא בעבירות. כל, כל המקומות המטונפים והבתי עבודה זרה עוברים דרך המחשבה שלו. הוא מתבונן בהם, הוא משיג אותם. ואז הוא במחשבה שלו, בתוך הלב שלו, הוא מברר למעשה את המקומות. מה זה נקרא לברר? הוא נמצא במקומות האלה. שוב, לא חייב שהוא יהיה בפועל באיזה מציאות של מסיבת טבע. המסיבת טבע כבר נמצאת בתוכו. כל המקומות האלה עוברים, עוברים בתוכו, ובתוך הבירור שהוא עושה, בתוך הבירור שהוא עושה, הוא מגלה את הקדוש ברוך הוא, את האלוקות בכל מקום ומקום. ברגע שהוא מגלה, מגלה את זה, אומר רבי נתן, זה סוד הירידות של הצדיקים המאוד גדולים על ידי זה הם מעוררים אותנו שאנחנו נמצאים במינוס חמישים אלף קילומטר מתחת לפני האדמה ובכל המקומות האלה הכוח של הצדיק הוא, הוא מעורר אותנו להתבונן ולהתחיל לחזור בתשובה זאת אומרת ההרהורי תשובה שאנחנו מרגישים וברוך השם אנחנו רואים היום זה בבחינת הולך זה כמו בשיטת בית הלל בנר חנוכה מוסיף והולך כל יום זה ברוך השם זה רק הולך מוסיף והולך האור של, ה, של התשובה של ההתעוררות זה צריך לדעת הניצוצות הראשונים זה מכוח הצדיק הצדיק האמת שמוכן הוא מוסר את הנפש זה מסירות נפש לרדת למקומות המצונפים בתי עבודה זרה ולגלות את האלוקות שם את הקדוש ברוך הוא את האמונה במקומות האלה זה מעורר את כולנו להתעורר, כל פעם זה מעורר עוד ועוד נשמות ישראל. לכן כל הכוח של התשובה, כל ההתעוררות של התשובה, זה הכל בא, זה הכל בא מה, מהצדיק שעבר דרך המקומות האלה, ברר אותם, מה זה ברר אותם, מה הכוונה לברר אותם, הוא גילה שיש את הקדוש ברוך הוא גם במקומות האלה. הוא גילה אמונה גם בכל המעברים, הוא היה בכל מיני חושכים, בכל מיני הסתרות פנים, כל מיני ניסיונות, והוא גילה את הקדוש ברוך הוא שם, אז בכוח הגילוי שלו, הוא בעצם שולח גילוי עכשיו, מאיר לנו, לכולנו, מאיר את הגילוי הזה. לכן, הגילוי האור הגנוז בנשמות שלנו, שכל, צריך לדעת, כל אדם שחוזר בתשובה, בכלל, אבל בפרט בדור שלנו, אין אחד יוצא דופן מזה, לא חזר בתשובה לא בכוח עצמו ולא בכוח אף אחד שבעולם רק בכוח זה שניצוץ הוא קיבל ניצוץ מאור הגנוז אי אפשר לחזור בתשובה אי אפשר לחזור בשום פנים ואופן בתשובה אם אדם לא קיבל ניצוץ של אור הגנוז אחר כך זה, יש כאלה שזה מלא להם חצי שנה חודש שנה שנתיים אחר כך הקדוש ברוך הוא עוד פעם חוזר וגונז אותו כדי שאדם יעבוד שיהיה עבודה לבן אדם אבל אנחנו רואים בן אדם בשנייה אחת וברגע אחד פתאום מה, מהשיגונות הכי גדולים עופר להיות הצדיק הכי גדול. אם הוא לא... היום בעלי תשובה מתחילים לעבוד את הקדוש ברוך הוא מרבי שמעון בר יוחאי ומעלה. לא, זה, זה... יום אחד הוא לא מרגיש אורות, אורות, אורות... זה נקרא אורות רשב"י, הוא לא מרגיש אורות רשב"י, רבי שמעון בר יוחאי, הוא כבר עצוב. היום לא... היום אני בירידה, לא יודע מה קרה לי, קמתי מאוחר, לא התפלאתי בכוונות. זה, זה הנשמות. למה? מאיר האור הגנוז, הנשמה ישר... רץ על, המקום, ל, רץ על המקום הזה. זה אדם לא יכול לחזור בתשובה בשום פנים ואופן אם לא קיבל ניצוץ מהמקום הזה. אנחנו רק צריכים לדעת זה עומק הדבר. מאיפה קיבלנו? מי בעצם, מה הייתה הזכות? יש עוד דברים, אבל השורש של כל הזכות, צריך לדעת, זה הצדיק. הוא מאיר, המסירות נפש של כל הצדיקים האמיתיים במשך כל הדורות, ובפרט של רבנו, כי הוא קשור לנשמות שלנו, הוא מאיר בנו את האור הגנוז. כשאנחנו יודעים את זה, אז הדבר הראשון זה סיוע לאדם עצמו כי אנחנו צריכים עכשיו לעבוד את הקדוש ברוך הוא עם הניצוץ שקיבלנו צריכים לעבוד איך נמשיך את האור הזה כדי שנוכל לעבוד את הקדוש ברוך הוא זה על ידי התחברות והתקשרות עם הצדיק מתוך יהיה הבנה, הבנה שהוא מסר את הנפל בשבילנו בייסורים עצומים בעולם הזה ולפעמים הם גם מקבלים על עצמם הצדיקים אומר הרמח"ל גם למעלה מקבלים על עצמם עבודות ובמסירות נפש בשבילנו בזכות המסירות נפש שלהם אנחנו יכולים בעצם לחזור בתשובה ולעבוד את הקדוש ברוך הוא. אז זה צריך לדעת מכיוון שנר חנוכה זה האור הגנוז אז גם האור של הצדיק ההתקשרות של הצדיק גם התגלה בעניין של נר חנוכה. עכשיו אנחנו נגיד הלכה הלכה בסוד זה לא וורט זה לא רעיון חסידי יפה אלא זה נקודה אמת זה הלכה בתורת הסוד בכוונות של חנוכה זה כוונה אמיתית שאנחנו אומרים את הברכה ברור אתה השם אשר קיצרנו בצדוק ציוונו להדליק נר חנוכה להדליק נר חנוכה ראשי תיבות נחל מה זה הנחל הזה אומר רבנו הארי בשאר הכוונות ככה זה כתוב בשאר הכוונות המקובלים מקפידים מאוד מאוד לכוון את הכוונה הזאת, לכוון נחל זה שם קדוש יש בזה כוונה מאוד גבוהה מה זה הנחל הזה אנחנו לא מבינים סודות אנחנו פשט, אנחנו פשוטים, אנחנו רוצים לה, לה, להבין עבודות של פשט. אומר הרשש, שהיה גדול המפרשים של תורת רבנו הארי, אומר הרשש, שהוא גדול המפרשים של תורת הארי, אומר נחל הכוונה, נחל נובע מקור חוכמה. לרשש יש לשם ייחוד, כמה צדיקים כתבו לפני הדלקת הנרות, נוסח של הכנה לקראת המצווה, לשם ייחוד, קוד שיבריכו. ובתוך הלשם ייחוד של הרשש כתוב שמה, ויאיר בנו הנחל נובע מקור חוכמה. ואת כל העניין של הנחל להדליק נר חנוכה זה העניין של הנחל נובע מכור חוכמה זה העניין הצדיק האמת זה רבנו שמאיר עכשיו מאיר עכשיו בתוך הנר של החנוכה הוא מאיר אבל אנחנו קודם כל צריכים לחווה, לכוון להדליק נר חנוכה לכוון את זה נחל נובע מכור חוכמה שאנחנו מתקשרים עם רבנו גם לכוון שעכשיו האור הזה של נחל זה האור הגנוז יאיר לכל הנשמות בואו... יש עוד כמה יהודים, לא הרבה, יש עוד כמה יהודים שלא לא יודעים שצריך לחזור בתשובה, נתניהו בעזרת השם וגם שרה נתניהו, הם לא יודעים עוד שהם צריכים לחזור בתשובה. לכוון על כל הרחוקים, על הנחל נובע מקור חוכמה שהאור של חנוכה עכשיו יאיר אליהם. לכן, לכן גם, לכן גם הנר של חנוכה הוא מתחת לעשרה טפחים. מה זה העשרה טפחים? למדור המקום ה... אם אי אפשר אפשר גם להדליק אותו מעל עשרה טפחים אבל אם רוצים לכוון על פי הסוד המקום הכי טוב להדליק אותו זה מתחת לעשרה טפחים שזה אפשרי אז מה זה מתחת לעשרה טפחים הגובה מרמז על מקומות רוחניים לכן הגמרא אומרת מעולם לא ירדה שכינה מתחת לעשרה השכינה זה האור של השם יורד עד עשרה הקב"ה אומר אני עוסק אני מרפא אני מתגלה אני מתקן את הנשמות שמעל עשרה טפחים מה לעשות שהדור שלנו ירד לא מתחת לעשרה טפחים, מתחת לכמה קילומטרים מתחת לפני האדמה. אז, אז אומר הבן נוהרי, השכינה לא ירדה מתחת לעשרה, נר חנוכה הוא יורד מתחת לעשרה טפחים. הוא מאיר לנשמות שנמצאות במקומות הכי הכי רחוקים. אז צריך לדעת שזו כוונה אמיתית שאנחנו צריכים לכוון, להדליק נר חנוכה, נחל נובע מכוחמה, להאיר עכשיו לכל הנשמות. ובאמת, אפשר לעשות פה מלכוד. לעשות מלכוד לכל הרחוקים רק תדליקו נר חנוכה במקום שיש אנשים שלא שומרים תורה ומצוות אם תדליקו שמה טוב כל, כל יהודי לא יודע איזה מלכוד יש לו פה הוא אומר תראה איזה יופי איזה חנוכיה יפה יש פה אור יפה את זה בק... בתל אביב חולון בת ים בכל מקום להעיר את זה וזה הם מסתובבים הם רואים הם לא יודעים אתה רק רואה את האור של חנוכה אתה מתחיל להתחבר ולקבל ניצוץ של האור הגנוז עוד, עוד, עוד שבוע עוד חודש פתאום תחזור ואדם יחזור בתשובה הוא לא יודע אפילו למה <laughs> <laughs> תפסנו אותו במלכוד, זה נקרא מלכוד 22, לקדו אותו ב-22 אותיות התורה, כף בית אותיות התורה, לקדו אותו, מעירים לו בתור, ה, בתור הנשמה. אז זה, זה הבחינה השנייה. הצדיר, אנחנו צריכים לדעת, כל התקשרות והתחברות שלנו עם רבנו, אם אנחנו נובעים מכל חוכמה, זה לא מועיל רק לנו, זה מועיל לעוד ועוד נשמות. זה, זה מועיל לעוד נשמות, וצריך לדעת עכשיו, זה, הצדיק רוצה להתגלות בעולם, ברוך השם. הוא רוצה להחזיר את כל העולם כולו בתשובה, כי זה עכשיו אנחנו לפני כבר, זהו, צריך כבר לחזור בתשובה, כל העולם, זה כבר ממש הרגעים האחרונים. לא, יודע, לא יודעים כמה זמן זה יימשך, אבל לא נראה שיש עוד הרבה זמן. עם המשוגעים שיש בשלטונות בעולם, הם אנשים ברחו ממחלקה סגורה, ועכשיו יש להם פצצות הטוב, והם עושים אשר רוצים. זה, זה הכל שיגעונות, הכל שיגעונות. הכל זה רק רמזים על ה, איך הקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם, כי הם בוודאי לאו כלום, הם לא מציאות. מצד עצמם זה רק רמזים שהקדוש ברוך הוא מעורר אותנו אז לכוון על הנחל נובע מקור חוכמה ואז בעצם מתגלה הערה של משיח בעולם אז סיור רק נגיד עוד נקודה אחת בשעה שיוסף בש... בפרשה של השבת הקרובה <אז> קוראים שיוסף נמכר למצרים אז אנחנו יודעים יוסף היה במצרים התגלה לאחים אחרי כל המעשה כל הסיפור התגלה לאחים ואז הוא אמר להם <coughs> עוד שנתיים הרעב <marav> בארץ, הוא אמר להם בואו תבואו, תביא תבוא את יעקב את כל המשפחה תבואו לפה אני אכן לכם את המקום אני אדאג לכם ויחלקל יוסף את כל העם הת... <אז> <אז> יוסף את כל העם, לפי התף, הוא אמר להם תבואו כולם. כשיעקב שמע את כל זה הוא באמת חשש מלרד את מצרים הוא לא ידע אם זה עצה אמיתית או לא הקדוש ברוך הוא התגלה לו ואמר לו תרד מצרים ואנוכי יהיה עמך גם הלא אני ארד איתך וגם אני אעלה איתך אז ה... יוסף כתוב בפסוק שיעקב הבין שבאמת צריכים לרדת למצרים כתוב וישלח את... יעקב את יהודה גושנה להורות, לאורות וישלח את... יעקב את יוסף, את יהודה לפני יוסף לאורות וישלח יעקב את... את יהודה גושנה להורות, לפני יוסף רש"י כותב מה הוא שלח את יהודה למה הוא שלח את יהודה שלח את יהודה כדי להקים ישיבה עם ישראל מגיע לאיזשהו מקום, יהודים מגיעים, קודם כל צריך לפתוח כולל, ישיבה, בית רבנו, שיהיה מקום להתכנס, תפילה, לימוד ביחד, להתחזק ביחד. שיהו, יעקב עשה את זה, שלח את יהודה. שואלים למה דווקא את יהודה? בסדר, יעקב, יעקב אבינו החליט שיהודה מתאים לזה. אז זה בפשט, זה באמת הסיפור, לפי פשוטו. אבל היה שם סוד גדול מאוד. זה כתוב הרבה בספרים הקדושים, שהיה סוד מאוד גדול. שכל העניין של יוסף הורד מצרימה בפרשה של שבת הקרובה וירד יהודה מאת אחיו שתי ירידות בפרשת וישב שבת הקרובה יש שתי ירידות שימו לב וגם יש הבדל בין שתי ירידות ירידה אחת זה בא, כתוב והפסוק כתוב ויוסף הורד מצרימה בעל כורחו וירד יהודה מתוך בחירה כל שתי הירידות האלה זה הסודות הכי גדולים של כל התורה יוסף ירד למצרים להביא את משיח בן יוסף ויהודה ירד להביא את משיח בן דוד וזה פה התפצל בעצם כל המהלך של שתי משיחין ועכשיו הגאולה תלויה בחיבור של שתי משיחין הדבר הכי קשה בעולם זה לעשות חיבור של שתי משיחין למה? כי הם נוגדים זה את זה לכאורה הם נוגדים זה את זה ודאי שהכל זה מטרה אחת אבל שיהיה אחדות בין אתרי משיחין תהיה כל הגאולה לכן יהודה זה סוד משיח בן דוד יוסף זה, זה סוד משיח בן יוסף זה מה שכתוב, וישלח יעקב את יוסף גושנה להורות את יוסף. מה זה גושנה? גושנה זה גימש, הגימטריה, אחר כך אפשר לבדוק את זה, כמה זה יוצא הגימטריה של גושנה? בדיוק. שזה משיח. משיח. אז כל, כל מה שעלה זה יהודה, זה, זה סוד משיח בן דוד, סוד משיח בן יוסף, שלח אותו גושנה להפגיש בין תרי משיחין. להתחיל לפעול את החיבור בין שתי המשיחין. החיבור בין שתי המשיחין בו, בו, בו תלוי הנקודה של העולם אבל זו נקודה מאוד קשה לעשות חיבור מדוע? מדוע, מדוע זה מאוד קשה? כי המשיח בן יוסף זה העבודה זה מהלך שלם של מסירות נפש זה על כל דבר ודבר למסור את הנפש המהלך של משיח בן דוד זה המהלך להכיר אין לי שום כוח אין לי, אני לא, אין לי שום מציאות זה ההתבטלות לקדוש ברוך הוא שימו לב זה מנוגד זה מנוגד שתי הדברים האלה מנוגדים והמשיח בן יוסף ומשיח בן דוד. מדוע? גם אפשר לראות, יש נשמות שהן יותר מבחינת יוסף ויש נשמות שיותר מבחינת דוד. נשמות מבחינת יוסף זה נשמות שעוסקות, עושות, הן ביצירה, בעשייה חיובית, ברוך השם. הן נשמות מבחינת משיח בן דוד, זה נשמות שתמיד עובר עליהם משברים, גלים, הם, הם בקושי יודעים לפ... יש כאלה נשמות שלא יודעים אפילו איזה יום בשבוע מרוב מה שעובר הן מרגישות חולשה. למה? זה הנהגה מלמעלה. כי הבחינה של יוסף זה עשייה, זה מסירות נפש. הבחינה של דוד זה הביטול וההכנעה. לכן הם מונהגים. בדרך כלל אם ניקח את זה קצת בקיצוניות, שתי נשמות כאלה בקיצוניות נפגשות, בדרך כלל לא, קשה להם מאוד להבין אחד את השני. הבחינה של יוסף, הוא אומר, מה זאת אומרת אתה קשה לך לקום בבוקר? אין כזה דבר קשה לקום בבוקר. עושים, קובעים שעה, שש בבוקר, קשה לך, שש ורבע גג. זהו, לא מגזימים יותר מזה, ויתרתי לך עד שש ורבע. בדרך כלל אם יש אישה יוסף וגבר דוד או הפוך איזה בעיות של שלום בית זה, לפני כמה זמן הייתי באיזה בעיה של שלום בית אז הבעל אומר שקשה לי לקום בבוקר הוא, הוא מדבר שבשמונה קשה לו לפתוח את העיניים אשתו בלי עין הרע זה ג'אדהית בשש בבוקר כל, ה... כל הבית מתוקתק כבר בשש בבוקר כבר כל הסנדוויצ'ים מוכנים ו... וכבר מוזיקה בבית כל הילדים זה מסדר צבאי ברור השם שבע שבע ברבע כולם כבר ב... בחוץ לבית כמה ילדים אז היא לא יכולה להבין אותו מה זה קשה לך לקום בשמונה אין לה בכלל הבנה זה דוגמה למפגש של יוסף ודוד כמה קשה זה נשמות עושה, של דוד זה זה, הנקודה שלהם זה ביטול, להכיר שכל הכוחות שלהם זה הקדוש ברוך הוא, אז תמיד קשה להם, בכל דבר יש להם קשיים, למה? כי הם צריכים את הביטול, אז קשה, זה מה שכתוב, המפגש לעשות שלום בין שתי הבחינות האלה, שאדם ידע, כשאני יכול אני צריך לעשות את המסירות נפש הכי גדולה, כשאני לא יכול אני צריך להתבטל את הביטול הכי גדול, לא להיכנס לעצבות, להכיר שהקדוש הכל מאת השם והכל לטובה, המפגש בין שתי הנקודות האלה, זה עומד על חוד הלכות של החנית, זה, זה הנקודה שמאוד קשה להפגיש אותה וכל הזמן יש נפילות בדבר הזה, כל הזמן יש נפילות. אמר בספר יחזקאל יש פסוק שהקדוש ברוך הוא אומר בנבואה, הקדוש ברוך הוא מבטיח ולקחתי את עץ אפרים ועץ יהודה ועשיתים לאחדים בידי, עץ אפרים זה משיח בן יוסף, עץ יהודה זה משיח בן דוד, אז הקדוש ברוך הוא מבטיח, הקדוש ברוך הוא מבטיח שלעתיד לבוא הקדוש ברוך הוא יעשה איחוד בין שתי הדברים ואז נראית השלמות איך השלמות, אחדות של יוסף ודוד זה שלמות. בפשטות, הלכה למעשה זה שאדם יכול לעשות מסירות נפש, יעשה. שאדם לא יכול, שלא לא יעזוב את הקדוש ברוך הוא, ידע להתבטל לקדוש ברוך הוא מתוך התחברות. זה החיבור הזה. הכל זה, זה, זה גם כן עניין של האור הגנוז. לעשות את האחדות בין שתי משכין, זה העניין של האור הגנוז. לכן גם זה נרמז בחנוכה. איפה זה נרמז בחנוכה? Ha, be, שעם ישראל במשך דורות היה בחוץ לארץ, היו, יש מנהג, לכאורה, לא, איך הגיע העניין של הסיבובונים לח, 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 לחנוכה? מה זה כל ישראל? דורות, אתם יודעים כמה דורות כבר אלפיים שנה מסובבים סיבובונים? מה זה העניין הזה? איך הגיע סיבובון לחנוכה? אבל ת, ת, צריך לדעת, מנהג ישראל זה סוד, אפילו המשחקים של הילדים זה סוד. מי שיכול שישחק עם סיבובון השנה. יש, פעם, אתם יודעים איך היו עושים את הסיבובונים? עד לפני כמה שנים, לא לפני הרבה שנים. לא היה את החומרים של הפלסטיק, היום כולם זה מפלסטיק כמעט. אבל איך היו עושים סיבובונים? מעץ. והיו בחוץ לארץ, עם ישראל היה במשך דורות בחוץ לארץ. ומעניין איך עשו את זה. היו עושים את הסיבובונים, מי שזוכר, זה פעם היה ככה, גם היום יש קצת. עם ארבע צלעות, ארבע צלעות משולשים. זאת אומרת יש חוד, שממנו יוצאים בעצם ארבע פינות, ואז למעלה יש את ה... שמסובבים. ועל ארבע פינות האלה... מה היה כתוב? נס גדול היה שם, שם כי זה היה בחוץ לארץ. אז היום נס גדול היה שם. מה זה נס גדול היה שם? גושנה. גושנה. זה הסוד של גושנה. כל העניין של הסביבון, החוד של הסביבון זה החיבור של משיח בן יוסף ומשיח בן דוד. אכן, עד שיבוא משיח כל פעם הוא נופל. בסביבו והוא נופל. בסביבו והוא נופל. זה הנפילות שלנו. זה מרמז על כל העניין של הנפילות שלנו. והעץ, זה העץ שהקדוש ברוך הוא אומר אל תתייאשו. יום אחד אני סובב כבר את הסביבון, כבר לא יהיה נפילות יותר. יהיה אחדות בין תרי משיחין אז, אז תהיה אחדות שלמה. לכן מי שיכול להשיג סביבון מעץ וגם המקור זה רק זה, זה רק, רק, רק אחרי קום המדינה התחילו לכתוב על הסביבונים נס גדול היה פה. אבל באמת המקור של הסביבון זה נס גדול היה שם. אז זה, זה היה כל הסוד של גושנה, כל סיבוב זה, עכשיו מי שמסובב את הסביבון לעשות כוונות וייחודים הרי הריני מכוון לחבר ולקשר תרי משיחית. בשיער בן יוסף ובאשר בן דוד, בסוד שיעקב אבינו שלח את יהודה להורות לפניו ליוסף. יצון. <ע> <ע> כן, רק הודעה קצרה, רק הודעה קצרה. בעזרת השם שבוע הבא, בשבוע הבא ה... השיעור לא יתקיים פה, יהיה באולם, איך זה נקרא אולם? אני... איך? אולם המוזיאון. <עולם> המוזיאון. ויש זכות, ברוך השם יש זכות גדולה שהרב ברלנד שליטא יגיע להדלקת נר, גם ימסור שיעור. יש, זה גם, אה, גם יש סעודה, גם תזמורת. לפני זה, אה, זה ה... רגע, זה, זה מודעה. הנה, הנה זה המודעה. אפשר אחר כך לקחת את זה, את המודעה. ובעזרת השם, לפני שהרב יגיע, אנחנו נמסור גם לדבר, יש שם שיעור. בערך בשמונה וחצי, רבע לתשע, יהיה שיעור, יהיה תזמורת, סעודה טובה, ובעזרת ו... ו... השם שנזכה גם שהרב יגיע, הוא, י... הוא יגיע. הרב. אני רוצה רק להגיד כמה נקודות לגבי זה, ברוך השם, רבנו אומר בליקוטי מוהר"ן, שמי שהוא צדיק אמיתי ראוי שיהיה עליו קושיות. אז... אז לפחות סימן אחד אצל הרב יש שהוא צדיק אמיתי יש את הסימן הזה שיש עליו אינסוף קושיות, ברוך השם. זה לא מעכשיו, זה, זה עשרות שנים, לא, זה יש לו... <coughs> הרב מייצר קושיות. זה, זה, זה מכונה מיוחדת, נשמה מיוחדת ליצור קושיות על עצמו. זה לא משנה, גם אם הכל יהיה בסדר, הוא יעשה משהו ש, שיקשו עליו קושיות. זה צריך לעשות, עשרות שנים אנחנו ראינו את הדבר הזה. אבל בד בבד, צריך, צריך לדעת, זה באמת לא פשוט שהרב... מגיע לפה. אני רק רוצה לספר לכם, מי שזוכר את חולון לפני שלושים וחמש שנה, ארבעים שנה, קצת הייתה שונה ברוך השם, איך שהיא נראית היום. ואני אמרתי כמה, כמה פעמים, אמרתי, שתנועת התשובה הכי גדולה בעולם זה בחולון. מצד עיר, עיר שהכי הרבה חוזרים בתשובה, אין בשום מקום בעולם כל כך הרבה חוזרים בתשובה כמו בחולון. רק אני אגיד לכם, ו... לפני שלושים, שלושים ושתיים שנה, שזה מה שזה התחיל, הרב היה בחוף דבורה הנביאה, איפה שהיה שיעור שם למעלה, הרב מסר שם שיעור. זה ממש, הרב היה, נמצא במקום זה מהפכה. משהו ברוחניות קורה, ברוחניות הכל מתחיל להתהפך. ברוך השם זה כוח של צדיק גדול שמאיר, מאיר את האמונה. סיפרו לי אנשים, פעם ראשונה שראו את הרב, הוא היה שבוע בתל אביב, סיפרו לי אנשים שפעם ראש, ראשונה שהם ראו אומרים תשמע זהו אני חוזר בתשובה אין לי ברירה רוצה לא רוצה זהו אני חייב לחזור בתשובה <laughs> רואים את הרב אז חייבים לחזור בתשובה אז זה באמת זכות מאוד גדולה זכות מאוד גדולה שהרב מגיע, ל, מגיע לחולון אז כל אחד בעזרת השם שנזכה להתחזק בערב הזה ביחד שקידוש שם שמיים גדול מאוד אז, אני, גם ה, הבנתי שגם הרב רוצה שישירו ביחד איתו הרב הוא מאוד אוהב לשיר בעזרת השם שנזכה לשיר איתו ביחד אה, עם התזמורת והכל אז כל מי שיכול כל מי שלא אה, יכול הכוונה חייב אז שישיגו אה, אה, להיות בקשר יש כרטיסים פה? אה, יש פה כרטיסים יש פה כרטיסים בחוץ מי שאין לו כרגע כסף אה, או כל מיני קשיים אז אה, שיהיה בקשר עם המשרד שיהיה בקשר עם, עם הטלפון של המשרד, וראש השם זה שבוע הבא, זאת אומרת ביום שלישי בערב, שבוע הבא בשמונה וחצי ב, בעולם, בעולמי המוזיאון. אצלנו לדעת, אני, אני ראיתי את זה ממש כמה, כמה שנים אני ראיתי את זה, שהרב מגיע למקום מסוים, ממש אני ראיתי את זה בחוש. זה מהפכה הולכת להיות במקום הזה. מהפכה חיובית, הכוונה, פתאום כל כך הרבה רוחניות ותשובה והתחזקות יש באותו מקום, זה לא, ביקור זה לא פשוט. וברוך השם, הייתי אצלו לפני שבועיים, ואני רוצה להגיד להם, עד, עד 120, היום בברוסלב התחילו להגיד לא עד 120, עד 148. <laughs> דרך אגב, הייתי היום בבית כנסת ליד הבית בירושלים, שם איזה יהודי מבוגר, הוא סיפר שהיום נפטר יהודי בן 109, ואז הוא ביקש, אותו יהודי ביקש לפני, לפני הפטירה שלו, שיכתבו ככה, ש, שיגידו עליו בלשון הזאת נפטר. בטרם עת. אז אף אחד לא הביא, בלי ההדרה, ברוך השם, זכיתה בלאה ותשע. לא, יהודי צריך לחיות עד מאה עשרים. בטרם עת, הוא ביקש שיגידו את זה עליו. מה זה יהודי? רגע לפני הפטירה יש לו חוש הומור. זה יהודי. אז הלוואת השם שהרב... כי בברסלב התחילו להגיד לא עד מאה עשרים, עד מאה ארבעים ושמונה. ועכשיו בתקופה האחרונה צריך לדעת זה גילוי חדש שירד לעולם שיהודי יחיה עד מאה ארבעים ושמונה. אז אמרתי אבל מה אבל, התורה לא אומרת עד מאה עשרים אמרו לי אתה, אין לך הבנה. כשאומרים עד מאה ארבעים ושמונה הכוונה תחיה עד מאה עשרים אבל תגיע מיד לרבי נחמן שזה מאה ארבעים ושמונה זה הכוונה עד מאה ארבעים ושמונה להגיע מיד ב, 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 מיד לרבנו. אז אה, אה, אז הרב, סובל זה אי אפשר, קשה להבין בכלל כמה מחלות שהוא סובל. זה ממש לא מובן בכלל. אבל ברוך השם, בגיל 80, עכשיו מיד אחרי חנוכה, יש לו מולדת של גיל 80, אמרנו עד מאה ארבעים ושמונה. אז מה? אחרי חנוכה, בטבת. מה הדרך גימל. גימל זה הדרך שלי. עכשיו התגלה לנו הסוד שלך. שנים לא הבנו את הסוד שלך, עכשיו התגלה הסוד. אז עובר עליו כל מה שעובר עליו, ואני כל הזמן אומר, כאילו, חושב, הרב, תנוח, כאילו, אני לא אומר לו את זה, אני לא אבא שלו, אני לא יכול להגיד לו. זה אני לא מטפל שלו, אבל אני ככה חושב בלב, מתפלל זה, הרב, תנוע. אתה נכנס אליו, אז הרב אמר, אני כל ערב רוצה לצאת לכמה שיעורים ולדבר עם אנשים, שצריך so, להגיד, להבין, הוא יוצא בערב, הוא חוזר, הוא יוצא, חוזר באחת, שתיים, לפעמים אפילו אחרי, בחמש וחצי הוא בשחרית. והיום הוא מקבל קהל, אחר כך הוא מתפלל מנחה וערבית, וזה בקביעות. בערב, אמרתי, אמרתי, לא אמרתי שום דבר, אמרתי, הרב, איפה יש לך מילה? כוחות לכל זה, אבל ברוך השם, יש כוחות לכל זה, וצריך לדעת, זה זכות ופעולה מאוד מאוד גדולה, עניין רוחני מאוד מאוד גדול. ואז השם, שנהיה ביחד, נשמח, וכל נסיעה כזאת, ודאי וודאי שזה מקרב את הגאולה. שמעו את דבריו של הרב הצדיק רבי אליעזר ברלנד, שליטה. במקום שמגיע לנהל שעושי חנוכה, נלחלים כל אמונותיו, הכל נפעל לזכויות. אז כל מי שזוכה לבוא ראשון של חנוכה, לבוא איש לא יעדר, כמה שבאים יותר, אז, אז יש יותר צירופים, אז יש יותר שפע, ויש בכל כאלה פרופנת יחידה שלו. אז כל מי שזוכה לבוא לנראשון של חנוכה, הוא זוכה לבוא את כל חנוכה, ואת כל לבוא לנראשון כי העיקר לנראשון זה עת צרה, והצגיע לשלמה נקייה, נשמה זקן, שמע צהורה, זה <אז> איש <אז> לא עת צרה, והצגיע להביא את רגולה לגבולה שלמה, ופשוט שתשתה בכנס, ומה באמת נאמן.